מעשה ידינו כוננו עלינו, מעשה ידינו כוננו. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננו עלינו, מעשה ידינו כוננו. אנו ליהו מעלינו, כל אליך הימים. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, אשר יצר את האדם בחוכמה, ואב נקבים נקבים, החלולים חלולים, גלוי וידוע לפני כיסא כבודיך, שמסתם אחד מהם, אוי מפתח אחד מהם, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. ברוך אתה אדוני, רופא כל בשר ומפליא לעשות. אמן. אל שדי ישלח רפואה שלמה, אמן. לכל חולי עמו ישראל, אמן. ויעקור לכל המחבלים את הראש מהגוף, אמן. אמן. ענק אותם. עזרת השם יתברך. שבחי ירושלים. של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אני אגיד בסוף תנו אמן בסוף, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננו עלינו, מעשה ידינו כוננו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננו עלינו, מעשה ידינו כוננו, אמן. אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, אמן. אני סך הכל רוצה לשתות מים, אבל לא יכולתי לברך על המים. כי המשנה אומרת, השותה מים לצמאו, מברך שהכל נהיה בדברו. דווקא שאדם צמא, אם אתה שותה מים כדי שיהיה לך נוזלים בגוף, אתה לא מברך, כי אתה לא צמא. לא ברכה ראשונה ולא ברכה אחרונה.
אלא אם כן אתה צמא. אם אתה צמא, אז זה ענה. במים אין ענה. אבל במשקה מתוק, גם אם אתה לא צמא, אתה נהנה. ולכן, הצדיק... לסוכר, נכון, מתוק, או משהו אחר. יש כל מיני ממתקין למיניהם, להמתקת הדינים, לעזרת השם יתברך ולביטול כל הגזרות הקשות והרעות, מברכים שהכל נהיה בדברו. בדבר אדוני שמיים נעשו, ברוח פיו כל צבא, מה רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשית. אחים יקרים, אנחנו בעזרת השם יתברך, הזמן קצר והמלאכה מרובה, השם עליכם תחיו לעולם, מי ייתן לבורא עולם יפתח את ליבנו, כולנו לתורה ויראת שמיים, לתשובה שלמה, למחילה, סליחה וכפרה, שנזכה כולנו שכל כל העבירות יהפכו לזכויות, אמן. בעזרת השם יתברך, אני אפתח בלשון של הרב אופיר מלכה שיחיה, של שדי יאריך ימיו בתור ושנותיו בנעימים. הרב אופיר מלכה זה החתן של הרב ראובן אלבז, ראש שיבת אור החיים בירושלים. החתן שלו גאון עולם, חתן שלו גאון עולם, זה הרב אופיר מלכה. אני אומר לכם שהוא בעזרת השם יתברך היום יכול ללמד את כל עם ישראל תורה, כל עם ישראל, אני בדמת, לא משבחים אדם בפניו, הוא לא שומע את זה, אבל תדעו לכם, הוא גאון עולם, וכל מי שילמד בספרים שלו, יזכה להיות תמיד חכם גדול. ספרים שלו זה הליכות שבת, הליכות ברכות, הליכות מועד, פסיקה ישרה, חדה, ברורה. מי שלומד בספרים הוא גם בונה את זה בשאלה ותשובה, להחכים אותך, מביא את הסוגיה לנו לספרדים, מה לאחינו אשכנזים, מה פוסק רבנו עובדיה עליו השלום, מביא ראיות, דיוק אדיר ביותר בהלכה, ובעזרת השם מי שיזכה ללמוד בתורתו יזכה לאור גדול. אחד מהספרים שלו בעזרת השם זה הליכות מועד, זה הספר הזה. יש גם הליכות שבת, הליכות ברכות. בעזרת השם אני מאוד ממליץ בחום ואהבה. מי שיזכה בעזרת השם לגוד בתורה שלו, יזכה לראות ישועות גדולות מאוד. בעזרת השם, כי הוא יזכה להיות תלמיד חכם. ואמרנו, עיקר הלימוד מה הוא? הלכה למעשה. מה השם יתברך רוצה מאיתנו? בכל סיטואציה ובכל מצב. אם זה כיבוד הורים, אם זה שבת, אם זה תפילין, אם זה תפילה, אם זה ברכת המזון, טילת ידיים, אם זה ברכות, נמלח, שינוי מקום, מסך הדעת, כן? מתי לערער את הברכה, מתי לברך, איך לברוח מספקות. אין דברים כאלו, בעזרת השם יתברך. מי שילמד בספרים שלו, יברך אותי, ואני הקטן, בעזרת השם יתברך, יזכה, בעזרת השם יתברך, להגדיל תורה גם מתורתו. אני אפתח בלשון שלו בהליכות מועד. אחים יקרים, אמרו חז"ל, אם אראה אישה גמי לא אירה. אלול אני לדודי ודודי לי. כולם יודעים את זה, אה? אני לדודי ודודי לי. אבל צריך לדעת את העומק של הדברים. מה זה אני לדודי? קודשא בריך הוא, אם תראו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. אף על פי שנצאוני השומרים, יקוני, פצאוני, יש הרבה ניסיונות לאדם, יש עליות, ירידות. אף על פי כן, אם תראו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני, ריבונו של עולם, שצמאה נפשי לאלוקיי, ואני רוצה למסור נפש ולמות על קידוש השם, להתגדל מתקדש שם רבה. אליך השם כל תאוותי, כל התאוות היא רצון שנזכה, כן, בעזרת השם, זה אמר דוד המלך. אליך השם כל תאוותי, כל התאוות שיש לי, וכל מה שיש לי בעולם הזה, זה רק אתה. שיביתי אדוני לנגדי תמיד. זה עבודה, הדבר גדול ואדיר, בעזרת השם יתברך, אבל צריך לדעת שאלול זה אני לדודי. אני לדודי, הכוונה, אני אעשה הכנה, אני אעשה כלים.
אני אקבל על עצמי עול תורה. אני אקבל על עצמי שמירת הברית. אני לדודי במסירות נפש. ואז זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים, לא בספר של תאונות, לא בספר של מחלות, לא בספר של בתי סוהר, לא בספר של ייסורים, ריבונו של עולם. בספר הספרים, בספר החיים. וכשבורא עולם גוזר חיים על האדם, אומר הבן איש חי הקדוש, זה אל שדי יאריך ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים. אומר הבן איש חי, זה לא סתם אריכות ימים. כי אם אדם יש לו אריכות ימים והוא סובל בהם, אז מי צריך נוצות? מכירים את זה, מי צריך נוצות? מי צריך חיים? והוא רחום מכפר עוון. אלא אל שדי יאריך ימיכם בטוב, שתרבו נחת, תהיו מאושרים, תזכו לשבת באוהלה של תורה, בת ישראל תלך בצניעות, תרווה נחת, השם יציל אותה מעין הרע, מכל שטן, מכל פגע רע, תזכה לילדים בריאים, לבעל תלמיד חכם. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמורו, נתתי, גידלתי, רוממתי, הכל אני אתן לכם. אל תבואו בטרוניה לרבנים ותגידו איפה אלוקים. ככה אני אומר, לא לחכות לצרות ולשאול איפה אלוקים הרב. כי אלוקים שואל, איפה אתם? איפה אתם? איפה התפילין שלי? איפה היו"ד כו"ד שלי על המוח, על הנשמה? איפה הכתר של בורא עולם? אמרתי כבר בסייעתא דשמיא, חידוש אדיר מהבן איש חי הקדוש, רבנו יוסף חיים, שמי שיוצא מהבית בלי להניח תפילין, הוא צריך להיות גנגסטר גדול. איך אתה יוצא מהבית בלי תפילין? אתה לא גנגסטר, אתה מתאבד. איך אפשר לצאת מהבית בלי תפילין? שהזוהר הקדוש אומר שבכל יום ויום נברא נחש, של אותו היום, כל יום מחדש מעשה בראשית, לכל יום מעשה בראשית יש את הנחש שלו. ואותו היום שלא הנחת תפילין, הנחש הזה שולט בך. הנחש הזה, לא עלינו לא עליכם, מביא אותך לכל מיני רחמנא ליצלן, איסורים קשים בר מינן. כי התפילין הם קושרות הנחש והורגות את הנחש, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. לכן יש בתפילין, אם שמתם לב, שין מצד שמאל ושין מצד ימין. וזה שין שהיא באה להכניע שין של שטן. יגער אדוני בך השטן וידום, תגידו אמן. שין אחת להכניע שין של שטן. שין אחת כנגד שין ולהפיל אותה, זה שין שמאלית. אז מה נשאר מהשטן אם נפיל לו שין? מה נשאר? תן, תתנון. ושין השנייה להפיל שין של נחש. ואז מה נשאר? נח. תיקח תן ונח, זה אותיות נתחם. אומר הבן איש חי הקדוש, מי שמניח תפילין, הוא טוחן את הנחש ואת השטן. ידוע, נחש למטה, בין העקביים, בוא לטיילת, תראה איך היא נראית, תראה זאת, תסתכל על זאת, איזה דבר, איזה דבר, איזה בלבולים, איזה גינה, איזה כף הקהלה, איזה טיק טוק, איזה אינסטגרם, כל זה הנחש. מחטיא בני האדם, להוריד אותם למטה לבאר שחת. ואז יבוא השטן מלמעלה ויקטרג על האדם. ואם אדם מניח תפילין, כתרא דמלכא, מלך מלכי המלכים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, לשליט ולנחש ולשטן. לא שולט בו לא נחש ולא שטן. אצל אישה נשואה, זה כיסוי ראש. אצל גבר זה תפילין. כל רגע ורגע שאישה מכסה את הראש, היא מקיימת מצוות עשה מן התורה. ואצלה זה בין ביום בין בלילה. אצל גבר התפילין זה ביום, רק ביום, מקיים מצוות עשה מן התורה. אפילו שקע השמש, גם עדיין מניחים תפילין. ומברכים עליהם, כך נפסק להלכה. גם על ציצית מברכים בבין השמשות, גם על תפילין מברכים בבין השמשות. בעזרת השם יתברך.
לא לוותר. מצוות תפילין חשובה מאוד. וכל המניח תפילין הוא מתעטף בציצית, וקורא קריאת שמה, שימו לב, ומתפלל. פה זה נפל להרבה אנשים. הרבה אנשים מניחים תפילין, מתעטף בציצית, מניח תפילין, קורא קריאת שמה ומוריד את התפילין. תמשיך את הדיבור האחרון של רבי יוחנן. תמשיך את הדיבור האחרון של הגמרא. כל המניח תפילין, הוא מתעטף בציצית, קורא קריאת שמה, הוא מתפלל. תוסיף את המילה האחרונה, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. מובטח לו שהוא בן העולם הבא. תבינו, עדיין אדם מניח תפילין, אבל הוא לא מתפלל תפילת 18. אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כשיהודי מתפלל, אתה חונה לאדם דעת, ריבונו של עולם, תן לי דעת, תן לי דעת לראות את האמת, תציל אותי ממלאך המוות, תציל אותי מרע, תזכני לראות טוב, תזכני שיהיה לי אינטואיציה לדעת ללכת למקום הזה או לא ללכת למקום הזה. יש שם סכנה, יש סכנה עורבת לאדם, ואתה חונה לאדם דעת ולמד לאנוש בינה. דעת קנית מה חסרת, דעת קנית מה חסרת, יש לך הכל. דעת חסרת מה קנית, אם אין לך דעת אין לך כלום, שום דבר. על זה צריך לבכות הרבה. כותב הפליועץ רבי אליעזר פאפו עליו השלום, הבן איש חי הקדוש מרן החידה רבנו ארי, כל גדולי ישראל, כשאדם אומר אתה חונן לאדם דעת, יבכה להשם יתברך. תן לי דעת ריבונו של עולם להכיר בך, לראות אותך על כל צעד ושעל את ההשגחה האלוקית, שבכל דבר ודבר יש בו אלוקות, ואתה מנהיג את העולם ברחמים. תן לי דעת לדרוח מהיצר הרע, תן לי דעת להבין שפגם הברית זה הכי נורא ונוראות. פגם הברית זה זרע לבטלה, זרע לבטלה זה נשמות, זרע זה חיים, זרע זה נשמות, אין לך עיניים לראות את זה. אין לך דעת לראות את זה, ריבונו של עולם, תן לי דעת שאני אהיה צנועה. תן לי דעת לא לעלות תמונות באינסטגרם, בטיק טוק, תן לי דעת להבין שכל לייק זה עוד יהודי חוטא, עוד יהודי שנופל במלכודת של השטן, של מלאך המוות. תן לי דעת לצאת צנועה מהבית, תן לי דעת להבין שאישה צנועה היא הכי יפה בעולם. בא לי בת ישראל, הרב, אני נראית כמו סקנה. אמרתי לה, נראית כמו מלכה. השאלה בעיני מי? בעיני מי? איך אמר הרב ניסים יגן? אחמנה ליצלן, כשורקים לה, רוקים לה כל מילים, ולמד כלב, את בת ישראל, את מלכה, אל תתלבשי בצורה שתמשכי לעצמך קליפות. את רוצה נשמה טובה? איך אמר לי מישהי? אומרת לי, אבל אני לא יודעת מה לעשות, באים אליי רק כאלה, הוא מעשן סמים, הוא משוגע, הוא שותה כדורים, הוא זה, כל היום באים עליה כל מיני קליפות, פסיכיאטרים, דברים נוראים. אמרתי לה, תראי איך את מתלבשת. ירחם השם, קבלי על עצמך צניעות, חכי את כל התמונות. היא אמרה לי שהיא לא הולכת בצניעות. חס ושלום, לא ראיתי אותה, כן? ברוך השם. זה בהודעת וואטסאפ, שהיא עדיין לא הולכת בצניעות. אז אמרתי לה, תראי, את בעצמך אומרת. אז אם את לא הולכת בצניעות, ודאי תמשיכי על עצמך קליפות. ודאי אמרו לך דברים מקולקלים. כן, מזרגיל לו לאדם. אלא מה שהוא, אתה מחרבת, אתה תקבל מחרבתית, אתה גבר, אתה גבר, ברוך הגבר, אשר פתח באדוני, ואדוני מפתחו, יפתח בה, אשר יקבל צנועה וצדיקה. זה הגמרא בסוטה, דפת עמוד א', אין מזווגין לו לאדם, אלא מה שהוא, צנועה לצדיק, אומר רש"י. חישלקיש, פתח חישלקיש. אין מזווגין לו לאדם אלא משהו. הוא צדיק, קבל צנועה צדיקה. הוא פוגם, היא גם פוגמת. מה אתה חושב? אין משחקים צדיק. אתה רוצה להתחתן ולהתגרש? את רוצה להתחתן ולהתגרש? היום כתבנו גיטין, הגט פה אצלי בכיס. הגט אצלי בכיס, 3.5 שנים, החזיק אותה. 3.5 שנים, אני שליח, אפילו הוא לא בא לתת לה אותו. אני שליח לתת הגט, הגט פה אצלי בכיס. העדים, אחד מהם באוטו ואחד נח קצת באיזה מקום. מחר בבוקר נוסעים לכפר סבא,
ואני השליח לתת לה את הגט, בעזרת השם נתברך. תראו מה זה. 3.5 שנים. למה? הנה הגט, אתם רואים? זה הגט פה מקופל. בעזרת השם נתברך, יש לי חוט בעניין של גיטים. היא תפתח את הידיים, ואני אשים לה את זה ביד, והיא אומר לה, הרי זה גיטך, והתקבלי גיטך זה ששלח לך בעלך, פלוני בפלוני, והתקבלי גיטך זה, ובוא תהיה מגורשת ממנו, ותהיה מותרת לכל אדם. ובגט זה, לפניי נכתב, לפניי נכתב, היום עשינו את זה, 3.5 שנים החזיק אותה. 3.5 שנים היא נשואה. לבד! למה? כל אחד יעשה חשבון נפש. היא מבינה למה. תאמינו לי שהיא מבינה למה והיא יודעת למה. אבל צריך לדעת. מי רוצה אסור כזה? מי רוצה צרה כזאת? רחמנא ליצלן. קשים אלי בעלים, הרב, מה אתה לא מבין? מה היא עושה לי הרב? נשים, מה הוא עושה לי הרב? איזה חיים, רחמנא ליצלן. דברים קשים, למה? כי אדם פוגם ומקלקל. כשאדם פוגם ומקלקל, אז תדע, הזיווג שלך יהיה בהתאם. אתה רוצה אישה טובה, זה מפעל הפיס. אישה טובה, צדיקה, צנועה, זה מפעל הפיס. בפרס הגדול, כמובן. לא בפסתי 3. זה בפרס הגדול, צדיק. אישה צנועה, צדיקה, תחבא, תתנהג בצניעות, תהיה מסורה לבית, אשת חיל. חשוב מאוד, בעזרת השם יתברך. אז זה הקבלה חשובה מאוד, מי שרוצה להצליח בחיים שלו, ותמיד אמרתי, לעולם אדם לא ידע אם זה הזיווג שלו. תזכרו את הנקודה הזאת. וגם אם תלך לרב הזה ולרב הזה, רק ברכה אתה יכול לקבל. מי שיתחיל לשחק איתכם בגימטריות, בוא, מה השם שלך יכתוב, מה השם שלה יכתוב, והתחיל לעשות גימטריות בלב זה מתאים, זה מעשה קשחים. כך קיבלתי מרבותיי. אסור ללכת למקום כזה. מבלי לפגוע ברב. גם אם הוא חשוב, מסוים וכו', זה לא דרך ישראל. דרך ישראל זה תפילה, זה צדקה, זה תשובה, זה קדושה, זה צניעות. שמור על הברית ובורא עולם יכבד אותך לאמת. כי הזוהר אומר, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. מי נקרא קורא השם באמת? מי ששומע את הברית. מי ששומר על הברית הוא קדוש. קודשא בריך הוא אומר, אני נתיר לה. לא צדיקים, לא מלאכים, אני נותר. אני שומר עליו. אני שומר עליה. היא הולכת בצניעות, אני שומר עליה. אני שומר עליו. מאן דנתיר עוד ברית קודש, קודשא בריך הוא נתיר לה. קודשא בריך הוא נתיר לה, תראו זה הבטחה. חן כל הניסים. שאלו אותי הרב, איך אחר כל כך הרבה ניסים? בלי נראה בן פורת יוסף. מה זה איך? אני יודעת שקוראים לי בן אחר? לא נשמע. זה המעשים של האדם, תשמור על הברית, תשמרו עליך. שמור על הזרע, אל תרצח את הילדים האלו, ישמרו עליך. כבר אמרנו, בכל מיליליטר של זרע, אתם רואים את זה? אתם רואים את הטיפה הקטנה הזאת? הטיפה הקטנה הזאת, בכל מיליליטר של זרע, פחות מזה, פחות מטיפה קטנה כזאת, יש 120 מיליון תאים. 120 מיליון תאים. תורידו את זה ללב. וכל תא בפוטנציאל להיות אדם. אתם מבינים כמה תינוקות, כמה ילדים? אז מישהו יקשה עליה, אבל הרב, אישה מתאברת ב-1, 2, 3, סייה גינס היה 18. 18 ילדים הוציאו לה מהבטן. תוך כסרים פותחים הוציאו תינוקות, תינוקות, תינוק, 18 ילדים. בלי עין הרע חי. אבא יושב עם כולם בסלון, הוא לא יודע את השמות שלהם. יש לך מה אתה בורא. בסדר, 18 ילדים, מיליארדים הרב, איך זה יכול להיות? בזרע יש מיליארדים של נשמות, מיליארדים. היום על ידי מיקרוסקופים נדירים, רואים שיש מיליארדים הכי יקרים. וזה גם גמרא במסכת, נידה, בדף י"ג עמוד ב', הגמרא אומרת, שכל האוחז והמתוק כאילו מביא מבול לעולם. מה היה במבול? מה היה במבול? כל העולם מושחת. כאילו אדם, חס ושלום, פוגם את הברית, כאילו מביא מבול לעולם. זה אומר רבי אליעזר בגמרא. איך ידעת את זה בכלל? איך אתה יודע? זה לפני 2000 שנה. היום על ידי מיקרוסקופים נדירים מגלים שבכל מיליליטר של זרע יש מיליארדים. יש 120 מיליון תאים. במיליליטר, פעם אחת של זרע, זה מיליארדים. איך אדם יגיע לראש השנה? אתה רוצה להינצל מהאסונות, צדיק יקר? אתה רוצה גרנטי? רוצה ביטחונות מבורא עולם?
לעבור את יום הדין. ראש השנה זה יום הדין, אחים יקרים. זה לא צחוק. כל מי שמת השנה הזאת, והנה הלשון של הרב אופיר מלכה שיחיה, לצערנו שומעים אנו בשנים האחרונות אסונות רבים. מחלות, תאונות דרכים, פטירת גדולים ומאורי ישראל. ואם נתבונן נראה פלוני שנהרג בתאונת דרכים לפני מספר ימים, וכן אלמוני שחלה במחלה שנה שעברה, וכל חייו השתנו ברגע, מתי זה נגזר עליו? הכל בראש השנה שעברה. אם הוא היה עושה הכנה אמיתית בראש השבר באלול, לפני שהגיע לראש השנה ליום הדין, לא היה מת. לא היה מת. הכל זה תלוי בנו. איזה הכנה אתה עושה? איזה תשובה אתה עושה? איך אתה מקבל עצמך בכיבוד הורים? איך אתה מכבד את אמא ואת אבא? איך אתה מדבר איתם? איך אתה מסתכל עליהם? איך אתה חושב עליהם בלב? על כיבוד הורים נתפסים גם על מחשבות שבלב. אם אדם מאכיל את אבא שלו תרנגולים מפותבים, אומרת הגמרא, אבל בלב שלו אומר, תאכל זה, כן, תאכל כבר אין לי זמן, יש לי איזה עסקה, תאכל. הוא מזלזל באבא שלו, בלב שלו הוא תאכל כבר, נותן לו אבל בשר משובח. אומרת הגמרא, לא ינקה ממדינה של גיהינם. ויש אחד, הוא מביא לאבא שלו קצת ככה, תאכל לו חיטים, קצת חיטה וקצת זה, אבל מכל הלב, אבא מלך, חיים שלי, תאכל אבא חיים שלי. תאכל, כל העולם זה רק אתה. אני רוצה רק הכל, שאבא יוכל, שאבא יתקלח, שאבא יהיה לא טוב, שאבא ירגיש טוב. אם אתה בלב חושב עליו טוב, אתה תקבל שכר גם על זה. נוכל גן עדן בעולמות העליונים. רק בז לאבא, מסתכל עליו באיזה פוזה, לפעמים תופסים את ההורים, לפעמים אבא עושה איזה שטות, אם הוא עושה שטות, אחר זה שלא צריך מאוד להיזהר, שלא לבוז להם בלב. אתה עובר על איסור מן התורה בלב. והוא רחום מכפר עוון. אם אני עכשיו בלב אומר את שם השם, הרי כתוב לא תישא שם אדוני אלוהיך על השווא, כי לא ינקה אדוני את השם יישא את שמו לשווא. אסור להגיד שם שמיים לבטלה. אם אני אגיד אדו, שם השם, אני עובר על איסור מן התורה. אבל אם אני עכשיו אומר אדו במחשבה בלב, אני לא עובר שום איסור תורה. אבל אם אני בז לאבא בלב, אני עובר על איסור מן התורה. כיבוד הורים ברומו של עולם, אחים יקרים. והחיים שלכם תלויים בדבר הזה, למה אני טב לך? כפד את אביך ואת אמך. אתה רוצה לחיות על האדמה? רוצה לזכות לחיים ארוכים? תכבד את ההורים. אומר הפה ליועץ, ודי לנו, עזוב רגע העולם הבא. שנשמה עוד לקפה קלע, דברים מאוד קשים. כמו שכותב הרמב״ם, שזה חמורה בחמורות, חמורה שבחמורות. מצוות עשרה גדולה היא, שקשה לאדם לצאת בידי חובה באמת. אומר הפה ליועץ, רק הדיבור הזה של חז"ל, שזה מידה כנגד מידה. מי שמצייר את ההורים, יהיו לילדים שיצערו אותו. מי שמקלל את ההורים, יבואו לילדים שיקללו אותו. אף על פי שכתוב בתורה, מקלל אביו ואמו מות יומת, מכה אביו ואמו מות יומת. מי שחס ושלום מקלל, מרים את הכל, כנסי, כנסי הביתה, סגרי את הדלת. שמע דברים, אני אומר לכם, אני נבהל, נבהל, אני מפחד. מרגיש גינה פתוחה מתחתיי. אני אומר לכם, אתם יודעים איך אתם צריכים לכבד את ההורים? כי אין זמן ללמד אתכם עכשיו את כל ההלכות. אבל בשתי מילים, בשתי שורות, שני שורות, איך צריכים לכבד את ההורים? איך קוראים לך צדיק? שי יקר, שי תשמע איך אתה צריך לכבד את אבא ואת אמא, כולם. אני מכניס עכשיו את שי לחדר של מרן. הבן עובדיה הלכה כמותך, רבנו עובדיה אתה לנו מעולם, רבנו עובדיה זכותו יגן עלינו, עליו השלום אמן ואמן. אני כל מוצא שבת על הציון של הרב עובדיה, שעתיים וחצי הלכה עד שאני אמות, עד 120 שנה בלי נדר, שעתיים וחצי הלכה על הציון של מרן, סייעתא דשמיא, והיה לנו שם ניסים ונפלאות, דברים השתבח שמו בעולם, איזה כוח אדיר, מה זה הצדיק הזה רבנו עובדיה על השלום, הלכה כמותו בכל מקום, בכל העולם לא זז בלי להסתכל בספרים שלו, וכל פוסק היום שמצפצף זה דרך הרב עובדיה, כולם נזהרים ליישר קו עם מרן, כי זה האמת. אחים יקרים. שכה. השי היקר, נצייר מצב, לפני שמרן נפטר, עליו השלום, הייתי מכניס אותך לחדר שלו. אתה שעה אחת שי עם מרן. שי, אתה יודע מה התפקיד שלך? אתה רואה את הכוס הזאת? נצייר שזה כוס תה. אצל מרן הכוס תה צריך להיות פושר. לא חם
ולא קל. מדי פעם אתה שם יד ואתה בודק שהכוס פושר. שהרב ירים, ייתן תשלוק, זה יהיה בדיוק מה שהוא צריך. שלא לא חם, שגם לא יהיה קר. צריך יישוב הדעת בלימוד התורה, אז זה מה שהוא מבקש, לא מבקש הרבה. את הכוס תה הזאת, שהוא נותן תשלוק הזה, וכל פעם בודקים, מחליפים את הכוס. כל כמה זמן מחליפים את הכוס. אתה בודק את הכוס, שזה פושר, ואתה תמיד ערני עליו, איך שהרב קם, הוא רוצה איזה ספר, אז אתה מושך את הכיסא. כשהרב יושב, אתה מכניס לו ככה את הכיסא, לאט לאט. ושקט, מאמה! ופתאום הוא גורל חשאי, בוא רגע, ומדבר ואתה מתה ככה את האוזן, מה שהרב אומר, קודש קודשים, שעה, שעה, שעה אחד עם הרן. יש? צמרמורות? עירת הרוממות? אה? ככה כל החיים עם ההורים שלהם. הרוס הענק. אתה מבין את זה? זה האמת. אבא שלך הוא מרן. אמא שלך? מרן. כמו שהיית מתנהג עם מרן בשעה הזאת, כל החיים, אליבא דאמת, מי שרוצה לקיים את השולחן ערוך, אליבא דאמת, ככה כל החיים עם ההורים. כן, אמא, לשמוע אותה, להתייחס אליה. התרגלנו להורים. התרגלנו להורים. אמר לי, זה תלמיד שלי, הרב, החלום שלי שתבוא איתי, להגיד כמה מזמורים על הציון של אמא. על הקבר של אמא. אמרתי לו, בבקשה, צדיק, איפה זה? אמר לי, בחיפה, בשפיצק. בחיפה, שם הלכתי איתו. היה לי גם איזה שיעור, אמרתי לו בזמן, בהזדמנות שלנו משהו בחיפה, ניכנס, נעשה גם את זה. עמדנו על הקבר והוא התחיל לבכות. הוא אמר לי, הרב, איזה אמא הייתה לי, הרב. איזה אמא, הרב. מה עשיתי לה, יאללה, שמרחם. אם הייתי יכול להוציא אותה מהקבר, לנשק לה את הרגליים, הרב, הייתי עושה את זה. בורא עולם עדי בשמיים. אני אומר לאנשים, אל תחכו. שתצטרכו לשטוף מצבה עד 120. היום תכבדו, היום תמסרו נפש על ההורים. ומי שמכבד את ההורים, בורא עולם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים. ומובטח לו שהוא בן העולם הבא. תראו מה כתוב, מה אומר הזוהר הקדוש. ומי שמכבד את ההורים שלו, זה נקרא שהוא מכבד את הקדוש ברוך הוא ואת השכינה. קודשא בריחו ושכינתא. אבא זה כנגד קודשא בריחו, ושכינתא זה כנגד אמא רחל, השכינה הקדושה. בעזרת השם יתברך. אז לכבד את ההורים זה לא לנו כאמא באמצע טלפון. אם אתה מדבר עם אמא קיבלת שיחה, אתה לא יכול לענות לטלפון. אתה צריך ליטול רשות, אמא מתקשר אליי, אני יכול לענות? לא שהיא מדברת איתך ואתה, הלו, מה אין לי, מה קורה, עזבת אותה מדברת. אה? אבא סלי, תעשה חביתה. אפשר דבר כזה, חס ושלום? זה אפילו לא נשמע, אני לא יכול להגיד את זה. קשה להוציא את זה, אמא תעשי חביתה, בבזלי תעשי חביתה, חס ושלום, אתה מצווה עליה. ואין לך גם סבלנות, אתה גם כועס עליה. אתה גם כועס עליה, אני שומע אנשים מדברים עם אמא בטלפון, אני לא מאמין. אני לא מאמין. באתי לאיזה דרשה באולגה, באיזה בית כנסת שם, איך שנכנסתי, אני שומע איזה בחור, אמר, תקשי אליי, סמם. אני נתק את הטלפון, ככה. עד קשי אליי, סמם, נתק את הטלפון, בא אליי בנאווין כזה עם יד אחת ככה סיגריות, יד אחת לטלפון, מה הרב כפרה עליך, מה העניינים, מה המצב? אמרתי לו צדיק, תגיד האמת, עם מי דיברת? קפסתי אותו. עם מי דיברת היה ככה וככה, אה? רק אל תגיד לי, עם אמא שלך, אבל תהיה גבר, תגיד האמת. אמר לי הרב, כן, עם אמא. אמרתי לו ככה, מדברים לי אמא. היה... סמרטוט, ככה מדברים לאמא, יצדיק נסתר. מה זה אמא? מה זה אמא? ספר תורה מעליך. כשאותו מה אני אומר לך, אני לא מוסיף, אני לא מגזים בכלום. שמדי בשמיים, איזה תביעה יש על האדם, מה זה כיבוד הורים? מה זה אדם שבז להורים? מה זה אדם שמרים את הקול על ההורים? מה זה אדם שצועק על ההורים? מה זה אדם שלא יראה שהוא רואה את אמא שלו? הוא רחוק, רחוק, רחוק מהאמת. מה זה אמא? לנשק להם את הידיים, לאמא, לאבא, לבין איתם בכניעה, במורה, איש אמו ואביו, תיראו, תיראו! ומה ההמשך? ואת שבתותיי תשמורו. אומר המדרש, מי שלא מכבד את ההורים, מחלל שבת. תראו מה אומר המדרש. אדם שלא מכבד את ההורים שלו, ומצייר את ההורים, ואמא בוכה חס ושלום. אם אמא מורה ידעת, אמא המזל של האדם יכול להיות סגור כל החיים שלו.
ופתחון פה לרעה של אמא, זה מיליון קללות שאדם זר יקלל אותך. במשקל. למה? כי הזוהר אומר, אין מעטפת. בין אדם לאמא לאבא אין מעטפת, אין הגנה. כי בטבע הדברים אמא לא תקלל את הבן שלה. בטבע הדברים אמא לא תקלל את הבן שלה. אבל אם אתה דוחק אותה יותר מדי, דוחק, מצייר אותה, די. כמה אפשר? קשה להם מישהי בת 50, אומרת לי, הרב, שמעתי את הדרשה שלך. יש לי דרשה אולי שעתיים ומשהו, רק עם הודורים. אחים יקרים, היא אמרה לי, הרב, שמעתי את הדרשה, כל הדרשה בכיתי. אני בת 50, אני רוצה לעשות תיקון לכיב הודורים. הרב, עד היום לא התחתנתי, היא אומרת לי, לא עלינו, לא עליכם. והיא לא זכתה גם לילדים. והיא אומרת לי, הרב, ואני יודעת בוודאות שזה רק מה שעשיתי לאמא. אני לא אשכח שציירתי אותה צער גדול, והיא אמרה לי שלא תתחתני כל החיים. שלא תתחתני כל החיים. היא אומרת לי, הרב, אני בת 50, ועדיין לא התחתנתי. מה זה פתחון פה של אמא. כמה צריך להיזהר. רבי טרפון שבא עם הידיים שלו בדם, בא עם הידיים שלו בדם, אמרתי, אורי, כיבדתי את ההורים, הלכתי עם אמא בשדה, בגינה שם בחצר, ונקראו לי אמא הסנדלים, שם את הידיים, ירד על ארבע. תחשבו מה זה, רבנו עובדיה עובד על ארבע, שם את הידיים, אמא שלו הולך לו על הידיים. אבא מסלי, רבי טרפון, שהיה גדול, ענק של מענקים. תנא, זכותו יגן עלינו, אמן. בא לבית מדרש, הראה לחכמים את הידיים שלו בדם, אמר להם, תראו, כיבדתי את ההורים. אמרו לו, לא עשית אפילו חצי. תדעו, כיבוד הורים זה בין בגופו, בין בממונו. ולהיזהר מאוד לא לצייר את ההורים. מאוד. בעזרת השם יתברך. זה ככה במאמר מוסגר. אומר הרב, ואם נתבונן נראה פלוני שנהרג בתאונת דרכים, לפני מספר ימים, וכן אלמוני שחלה במחלה שנה שעברה, וכל חייו השתנו ברגע, מתי זה נגזר עליו? הכל בראש השנה, תשע"א, תשע"ו, תשע"ז, כל שנה ושנה, כל מי שמת, זה הכל נגזר בראש השנה אחורה. היו להם 40 יום בהם ניתן לשנות את הדין. אלה הימים הללו שאנחנו עכשיו עוסקים בהם במסירות נפש. אם זה תפילות, ולהשתדל תפילות בציבור, לא להתפלל יחיד. לענות אמן יש אמר הבא מברך לעלם אצילות. אלמיה, לעלם, לעלמה. אלמה זה פריאה יצירה. אלמיה עשייה. לעלם יתגדל ויתגדל שמר הבא בעולם האצילות. אלמה זה שתיים, מיעוט רבים שתיים, פריאה יצירה, אלמיה עשייה, שיתגדל ויתגדל שמר הבא בכל העולמות כולם, שיהודי עונה אמן, יש שמר הבא מברך ומכוון גם, לא רק צועק את זה, זה חשוב לצעוק את זה, חשוב לשעוק את זה, אם אני נמצא במקום שאפשר לשעוק כולם שואגים, כי כתוב, גדלו לאדוני איתי ונרוממה שברכתם. אז אם זכיתם פה ברוך השם והחזן מרים את הכל בקול גדול ובקול רב, הוא נותן לנו אפשרות שגם אנחנו נעלה איתו ונגיד את האמן יש מרבה בכוח במסירות נפש. וכל העונה אמן יש מרבה מברך בכוונה, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. תראו מה אומר תיקוני הזוהר. תיקוני הזוהר הקדוש בהקדמה רבי שמעון בר יוחאי, מגלה לנו סוד גדול בתיקוני הזוהר הקדוש בהקדמה. כל העונה אמן יש מרבה בכל כוחו, קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. זה גורם לנחש להקיא את מה שאתה פגמת וקלקלת. מה שהוא לקח ממך עכשיו אתה גורם לו להקיא. ורבנו אמר אתה אומר, צדיק יסוד עולם, זכותו יגיד עלינו אמן, ובטוח אני בשמו הגדול, שכל מי שעונה אמן יש מרבה בכוונה, מועיל לו יותר מאלפי תעניות. כך הוא כותב. מאלפי תעניות. הלשון שלו זה אלפי תעניתים. ככה הוא כותב רבנו אמר אתה. רק שלא יחזור בשעת נפש ככה במזיד, שלא יחזור לעבירה. תבינו מה זה אמן יש מרבה. וצריך ללמוד את זה. יש מרבה, ימחה זרע מלך, להקמה שכינתה מעפרה, לילוי שכינת עוזר לבין משיח צדקנו, ולבניין בית מקדשנו, כל זה באמן יש מיות כרבה, ימחה זרע המלאק, להקים את השכינה הקדושה, נזכות לתחיית המתים, השם יתגלה בעולם ונתגדלתי ונתקדשתי לנו כל העמים,
ובעזרת השם להציל את כל הנשמות שנמצאות בעולם התוהו, ולהציל את הנשמות מגיהינם, ולהחזיר את כל ניצוצות הקדושה, לבטל מאיתנו את מידת הכעס, את קליפת הכעס. כל העונה אמן ישמר הבא, יהיה לו תיקון נפש עצום. לכן מי שמתפלל יחיד, שידע מה הוא מפסיד. תזכור את תיקוני הזוהר הזה לרבי שמעון בר יוחאי. קוראים לו גזר דינו של 70 שנה. ימנה אמן ישמר הבא. איפה ברכת כהנים? איפה ספר תורה? איפה ברכו את השם המבורך? לכן אומר הזוהר הקדוש, מי שמתפלל לבד, בר מינן, מה שיוצא הסיכום משם, נקרא מהבית טובה הרבה. אני יודע הרבה אנשים מתפללים בבתים. זה לא הזמן להתפלל בבית. כתוב פדה בשלום נפשי, כי ברבים היו עמדי. תזכרו את הדבר הזה. להגיע למניין, אחים יקרים, לא להתפלל בבית יחיד. להשתדל עם סור נפש לקום יותר מוקדם, ולהשתדל להגיע למניין. ואז אתה עם הרבים, ספר תורה, ברכו, ברכת הכהנים. זוהר הקדוש מביא שמי ששומע ברכת הכהנים לא ימות באותו היום. תראו איזה הבטחה, איזה הבטחות. קוראים לו גזר דינו של 70 שנה, פותחים לו שערי גן עדן, פרנסתו מצויה לו, אויביו נופלים תחתיו. תראו מה זה אמן ישמר הבא. לכן תמיד תענו בכוונה, לא לאבד את הכוונה. הכוונה זה נפסק להלכה. זה הכוונה. אבל אם אדם גם יכול להרים את הכל, עד רבה, גם את התוספות וגם את רשי, שתי הפירושים, את המלך, כן צדיק. רצית לשאול משהו? רצית לשאול משהו צדיק? עוד הפעם? נכון, מי ששומע ברכת הכהנים, איך מובטח לו, אומר הזוהר הקדוש של יומות באותו יום, ואתה טוען, אבל יש כאלו ששמעו ברכת הכהנים וכן מתו. נכון צדיק? יפה, גם ערב, גם לילה, זה גם תירת צנוע, אבל הסברנו את זה, הבן ישחי מסביר, שמי שיקיים מצוות עשה, לשמוע ברכת הכהנים. הרבה שומעים, אבל גם חולמים. אם אדם איתה, ישים דוזנו כאפר כסף, וישמע את הדיבור, יוצא מהכהן, באמת, ויכוון על המילים, יברך לך, לא עכשיו שמתי את הליד, ואני עכשיו במחשבות, אני עומד, הולך לישון. באמת, נוטע, שם את האוזן כאפר כסף, ומכוון לדברי הכהנים. ינצל מהפורנויות, בוודאי. ואתה, מפה אשריך על השאלה. מפה כולנו צריכים לקחת מוסר גדול. שלא, קודם כל יש כאלו שבאים עכשיו למישהו, לאיזה רב, לאבא, מישהו שישים להם ידיים על הראש. מכילה, רבנו עובדיה כותב שאין בזה כלום. וגם הלוואי והיה בזה, אין בזה כלום רק. הוא גם נותן גם לכהנים. עכשיו הוא רוצה להתברך מאבא מאיזה רב. הכהנים פה מברכים, נכון? ממול. הוא בא לאבא ומסתובב עם הגב לכהנים, שם את הראש ככה. שם את הראש לאבא. אז מה יוצא? שהוא נותן גם גב לכהנים, זה אסור, כן? וצריך להיזהר לא לעמוד מאחורי הכהנים, כי מי שעומד מאחורי הכהנים, הוא לא מתברך. לכן שאדם ייקח בחשבון, מתי אני מסיים, מתי זה, למדתי עלו כהנים, שאני לא אאבד את המצווה. זה מצוות עשה מן התורה. וזכות גדולה, כן צדיק, מי רצה לשאול? והוא שם חיית על הראש. עדיף שלא לעשות את זה. למה עדיף לא לעשות את זה? כי קודם כל אסור לא לזוז. תמיד? נו, אז הוא מרים את היד. אסור לזוז, ברכת כהנים לא זזים. הבן ישחי אפילו מדבר על עניין שכאלו עושים בידוי. הם מגיעים, אתה, סלח לנו, אבינו. עושים בידוי באמצע תפילת 18. איפה זה כתוב? עד היום לא ראיתי. מישהו יראה לי כתוב? אשריך. איפה כתוב בהלכה? שאני בתפילת 18 אומר, סלח לנו, אבין כי חטאנו. חול המרגלים יפשענו. ואז נותן את הדפיקות על הלב. איפה כתוב שצריך לעשות דבר כזה? פשוט מישהו עשה את זה, ונקראו אחריו וכולי. אתם יודעים, אני הייתי בבלגיה. ובבית כנסת שם על הגרוזינים, השם ישמור עליהם, העדה הגרוזינית. אני אמרתי, אברהם אבינו היה גרוזיני, בלי לפגוע, כמובן, אני מדבר פה בשבחם, כן? העדה הגרוזינית, שיאמר לזכותה, איזה הכנסת אורחים. הייתי בא לאכול אצלם, אתה לא רואה את השולחן. לא רואים שולחן, צדיק. כל סלטים וסלטים ועוד אוכל ואוכל ועל אוכל וקערות. בלי עין הרע, אמרתי כנראה אברהם אבינו הגרוזיני. איזה הכנסת אורחים יש להם, מצווה מן המובחר. בעזרת השם יתברך.
אז שם בבית כנסת אצלם היו עושים שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. כן, יד אחד על הפנים, יד אחת הם עושים ככה עם האצבע. מצביעים לשמיים ועושים אחד. שאומרים אחד, הם מצביעים. אז הרב, אני הייתי ליד הרב. הרב אמר להם, מה זה? אמרו לו, זה המנהג שלנו. חפשים במנהג, אין שום מנהג. מה התברר? שאיזה אחד היה קורא שמע ישראל, אחד היה עושה עם האצבע ככה, זה ראה אותו, זה ראה אותו, זה כולם התחילו עם האצבע ככה. אחד, כולם מצביעים על בורא עולם. לא דופקים על הלב. לא דופקים, לא מזיז, לא כלום, כי עבדה כממרא, יד שמאל על הלב, יד ימין על יד שמאל, וכעבדה כממרא, ומתחנן כאבן לפני רבו, בעזרת השם יתברך, ואם רוצה להרים את היד כי מגרד לו, ישתוק. כך כתוב בהלכה. ישתוק. אם מנע מלגרד, אם זה ממש ככה, מסיח לו את הדעת, אז יגרד, לא יתחסד לו לגרד, כי זה יציק לו וכל התפילה לא יהיה לו כוונה. אבל אני רוצה, נגיד עכשיו לגרד, רוצה לעשות משהו, ובטח לא עם היד, כי אני נוגע מלמולי זה, עם הכיפה, עם הטלית, או עם הכיפה, עם משהו אני אגרד. כי אם אני אגרד עם הידיים, אני אצטרך בכלל נטילת ידיים. זה הלכה בשולחן ערוך. אם אני צריך לסדר את התפילין, אז על הרצועה. לא רק הקרקפת, כן? כי בקרקפת יש מלמולי זהב, וצריך להיזהר שידיים לא יהיו טמאות. ותפילה צריכה נטילה. מי שבא לבית כנסת מתפלל מנחה ערבית בלי נטילת ידיים, הרבה גדולי עולם אומרים שאין תפילתו נשמעת. כך הביא הרמב״ם, כך הביא הראש. צריך מאוד להיזהר ליטול ידיים לפני התפילה. מאוד, זה אחד הדברים שמעכבים את התפילה. הרמב״ם מביא את זה, אחד הדברים שמעכבים את התפילה, והוא מונה את העניין של נטילת ידיים. לא מברכים על נטילת ידיים, אבל חייב ליטול ידיים ממים בשפע, לסובב את הידן הרענן, איכון לקראת אלוהיך ישראל. אם יש שאלה ורוצים להקשות, תקשו. בעזרת השם עד רבה. אם יש משהו, אנחנו פה ללמוד. כן, מישהו שאל שאלה פה? רצית להגיד משהו? אם אדם לא רוצה להתעכב, הוא מתכוון שהוא רוצה לתפוס את התפילה בציבור, נתחיל איתם, זה הכוונה. כי אין דבר כזה, לא רוצה, זה חלק מהתפילה. כמו שהוא בא להתפלל, כמו צריך להבין שהוא חייב ליטול ידיים. אבל עכשיו הוא רואה את הציבור מתחילים. הוא רוצה ככה להתחיל איתם. הוא יעשה את זה, מיד את המנקה, יעשה ככה בבגדים, יחשחש, כן? ישחשך, יחשחש, איך שתרצו בלשון, כן? אז צריך לדעת, אחים יקרים, שאם עושים את זה, צריך ממש אצבע, אצבע, אצבע. כמו שהמים מגיעים לכל מקום, ככה גם אני צריך שחשך או לחשחש את כל היד בצורה כמו שהמים, כמו הנטילה. בסדר? אני עמדתי ליד רבי יעקב הדס, יאמר לזכותו, למדתי את ההלכה ברוך השם, ידענו את ההלכה, ויאמר לזכותו, עם הטלית הוא עשה את זה, והוא עבר אצבע, אצבע. ככה אצבע, אצבע, ועשה את זה כמו שכתוב בהלכה. יש אנשים דבר לא חשש, תראו לי תואל ידע, אבל תמיד את מנקה. מה הוא עושה? תסתכלו עליי. עושה ככה, עושה ככה. עכשיו, מה עם בין האצבעות? מה עם בין האצבעות? זה צריך להיות כמו נטילה ממש. מה עם בין האצבעות? הם לא נטמעות. צריך גם את זה לנקות. אבל אומרים, אם נוטלים ידיים, אסור לנגל בבגדים. נכון. אני אמרתי רק בלי, כשהם ידיים ככה, זה לא... לא, לא, אין את הבעיה הזאת. כן. דווקא שידיים רטובות לא לנגל בבגדים. מישהו אמר לי, הרב, למה? אמרתי לו, זה גורם משכחה, הוא אומר לי, יווה, אני אתחיל לנגב רק בבגדים, אני רוצה לשכוח את העבר. צדיק. אמרתי לו, הלוואי, והיה אפשר לשכוח את הסדרה אחת, זה לא את הסדרה אחת, זה את הקדושה אתה שוכח. חז"ל אמרו לו, לחשש, כי זה משכיח מהאדם את הקדושה. אז אומר הרב, מי יודע אולי אם עוד תפילה אחת מעומק הלב, עוד התקרבות להשם יתברך, עוד קבלה, עוד מעשים טובים, היו מצליחים למנוע את המוות ואת המכאובים. כמה זה אמת, אחים יקרים? עוד מצווה אחת. אומרת הגמרא במסכת שבת, בדף למד ב', הגמרא אומרת, אחד מיני אלף, אחד מיני אלף, מליץ יושר על האדם, ויאמרו פדהו מרדת שחת, ויאמרו פרד פרד, פדהו מרדת שחת, תפדו אותו. מצאתי כופר, מצאתי כופר. מצאתי תפילין, מצאתי ברכת המזון. מצאתי נטילת ידיים, מצאתי שמירת הברית. הוא מחק את האינסטגרם, מחק את הטיקטוק. היי, מה הוא עושה בשמיים?
איזה כבוד שמיים. בורא עולם אומר, אני מתפאר בו. איך טיפה סירוחה מתגבר על מלאך המוות, שכולו מלא עיניים, מסוף העולם ועד סופו. אני הקטן, כפיה לסתרה אחרה. אני זוכה להתגבר על יצר הרע? אומר בעל התניא הקדוש רבי שניאור זלמן מלאדי, זכותו יגן עלינו אמן. כפיה לסתרה אחרה, מוריד, כאילו אתה תופס עכשיו איזה אדם ענק, ענק. תופס לו מהראש, מהזעם, כופף אותו, כפל אותו, מוריד אותו לרצפה. נותן לו להשתחוות במלך מלכי המלכים. אומר כפיה לסתרה אחרה, כפיה הוא כופה את הסתרה אחרה. אז לא מלאך, לא אדם ענק, מלאך, שומש! ואני טיפה סרוחה, מצליח להתגבר על שמירת הברית, מוחק את האינסטגרם, מוחק את הטיקטוק, הולך לעשות קשרות לטלפון, מוריד את כל התמונות פרופיל, כל השפתיים, ציפורניים, כל הסדרה אחת, כל אחד שרוצה מעלה תמונה שמשמור ויציל על ההסתר. צריך מאוד להיזהר, גם תמונות פרופיל צריך מאוד להיזהר, גם שזה יהיה נקי, שלא יישאר תמונה שם, ואז בעזרת השם אדם גם יזכיר לקדושה בעיניים, הלוואי יהיה טלפון קשר. הלוואי, אבל אני אומר, דברים חשובים, כל דבר יש לו מקום בשמיים, כל דבר, זה עוד התקדמות בעבודת השם. הנה, מחקתי את האינסטגרם, מחקתי את הטיקטוק, ועשיתי חסימה לטלפון, ברוך השם, כבר יותר טוב. מישהו אמר לי, הרב, אתה מתיר טלפון עם חסימה? אמרתי לו, לא, מי אני מתיר? מי אני מתיר טיפה סרוחה? אתה צריך לשאול דיין, דיין, פוסק גדול שמורה הוראה בישראל, בשביל להתיר דבר כזה. ובדרך כלל, אני אומר לכם, לא מתירים לאף אחד. לא מתירים לאף אחד. אתם לא יודעים שהלכתי עם הטלפון הזה לצלם, אבל אני צלם בכל העולם. היה ממקסיקו, לוס אנג'לס, בכל מיני מקומות אני בעולם. נוסע, דרשות, עניינים. אז המצלמה הזאת משדרת בכל העולם, ואני מקבל ים של תגובות. זה מקבל עצמו תפילין, זה שבת, כיסוי ראש, נטילת ידיים, ילדים לתלמוד התורה. ים של מצוות. הצעתי את הדברים לדיינים, אמרתי להם, הטלפון חסום, ויש עליו קוד, והוא נמצא בכלל במקום ש... והכל, צמצמנו את הכל, שאין מצב בעזרת השם יתברך, בעזרת השם שמור ומוגן, בעזרת השם עם חסימה של נס פארק חזקה מאוד, מה שאתה רוצה יש לקופץ לך, לא נותן לך להגיע לשום מקום. אפשר לזכות איתו את הרבים בכל העולם? יש זיכוי הרבים גדול. אמר לי הרב, לא לכל הדעות, יש לך על מה לסמוך. יש לך על מה לסמוך, תראו מה אמר הרב. זכה את הרבים בכל העולם. עזרת השם יתברך, החסימות, חסימות חשובות והכל כמו שצריך, הכל יש לך על מה לסמוך, בפיקוח נפש. אבל סתם ככה קשה מאוד ונדיר מאוד, ולכן כל אחד ייזהר בעזרת השם יתברך. הלוואי, הדבר הטוב ביותר, הכי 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 בעולם לפני בורא עולם, זה טלפון כשר. הלוואי טלפון כשר, זה התשובה. אני באוזניים שלי, בעיניים שלי, ראיתי את מרן, רבנו עובדיה, כל מוצאי שבת מתחת לבית, לא הייתי מחסר בלי נדר את השיעורים. הייתי משתדל להגיע לשיעורים ויושבים ולומדים עם מרן, ברחוב הקבלן 45 בארנוף בירושלים. אני גר בירושלים, 10 דקות ממני, ואני הנוסע, יושב, לומד עם מרן. רבנו עובדיה מוסר שיעור, וירדל והתקדש עם הרבה. ענק שבע ענקים. והוא בכה, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, הוא בכה ואמר, כל מי שיש לו טלפון פרוץ, לעולם הוא לא יזכה להיות בעל תשובה. תבינו, הוא בכה ואמר, כל מי שיש לו טלפון פרוץ, לעולם הוא לא יזכה לחזור בתשובה. כל מה שהוא יבנה, יצר ידביק מטען, בום, ויפוצץ לו את זה. ירים, יוריד, ירים, הוא יוריד, הוא לא יצליח. הוא צריך להבין שהוא חייב לחסום את זה. והטיק טוק והאינסטגרם והקף הקלע וכל המדיה הזאת, אנשים נופלים ומתרסקים שם. אמרתי, אינטרנט בגימטריה 319, סרטן בגימטריה 319, אותה גימטריה. אחים יקרים, אמר לי רבי דוד חי אבוחציר המנהריה, שיחיה, הנכד של הבבא סאלי הקדוש, זכותה מגן עלינו אמן. אמר לי רבי מנחם, תדבר הרבה על האינטרנט, תדבר הרבה על האינטרנט, למעלה מ-160,000 חולים במחלת הסרטן. למעלה מ-160,000 בארץ חולים במחלת הסרטן, ואין להם רפואה. אם בורא עולם לא מרפא אותם, אנוכי, אנוכי, אדוני, ואין לי בעלתי מושיע, אני מחצתי ואני הרפא ואין לי מציל,
רופא כל בשר הוא מפליא לעשות, אם לא המלך ששולח רפואה. משם לבית גברות, מבית החולים לבית העלמין, רחמנא ליצלן. ולמה? אין יסורים בלא עוון. תזכרו את הדבר הזה. אין העוד ממית, אלא החטא ממית. החטא זה מוות. תזכרו. לכן אני אומר לתלמידים שלי, עד אחרי יום כיפור, אל דברו עם היצר הרע בכלל. אל ת... שלא, אם בא לך באיזה משהו, תשמע, תראה הרע. לא, זה רק זה, רק כלום. לך, אל דבר איתי עד אחרי יום כיפור. אתה רוצה לזכות לחיים? אתה רוצה ראש שנה טוב? מצוות, תורה, מסירות נפש? עד אחרי יום כיפור. מה אחר כך השם גדול? עד אז אתה קונה חיים. לא תעשה את זה, אתה בסכנה גדולה. ולא רק אתה. כל הבית. יש לנו דין ערבות. כל אחד ממכם שעושה חי ועושה תשובה באמת, הוא מציל את כל הבית. תדעו, מציל את כל הבית. יש לנו דין ערבות. גם אם אמא כרגע לא שומעת את הדרשות, אמא לא פה, אבא לא פה. עדיין שקועים בכל מיני אבלי עולם. אמר לי היום תמיד, אמר לי מישהו שהוא מתחזק דרכי, אומר לי היום, אמרתי לאמא שלי הרב, אמא מכילה, אני אוהב אותך, לא יודע איך ככה, הוא רמז לה בעדינות, אומר לי, הרב, היא התלבשה, השם ישמור ויציל. זאת אמא שלי, אני לא מאמין שהיא מוצאת ככה בחוץ. אני לא מאמין. אבל אמא לפעמים נמצאת בשוקעת בכל אבלי העולם. כל הטלפונים פרוצים, וכל הניתוחים, וכל הבלבולים, וכל המדיה הזאת, זה בולע, זה הקף הקלע, זה הלוע של הנחש. אין משחקים, אחים יקרים. אם אתה לא שומר, אתה מת. וגם אם אתה דתי, יכול להיות דתי מת. לא כל הדתיים חיים. יש דתיים מתים. מה אתם חושבים? עובר לפעמים ליד רחבים, אתה אומר, זה דתי, יושב חיים הטלפון, מריץ, הרי איסטר, רחמנא ליצלן. יושב עכשיו, זה הפסקה בלילה, לפני שהוא נכנס הביתה. אם יש לו טלפון פרוץ, נגמר השיר, זהו, הוא מת! הוא מת! מה הוא ראה? מה הוא יודע? מה? גם מי שרמה, כולי ואולי. אבל מה זה זה? ודאי יערוס אותו. ואם זה גם עם אשתו, גם עם טלפון פרוץ, טלפון פרוץ, שניהם פרוצים, הלך הבית, הלך הבית. הלך הבית, זה אסון, אסון, אש בבית. נורה באמרם, נורה באמרם, הבית זה השם ישמור ויציל. ואז מצפים הילדים, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, אל תעשה את זה, ובכלל איפה אדם מונח? והוא רחום מכפר עוון. לכן, אחים יקרים, הקדושה זה היסוד של כל הבית. מי שרוצה להצליח בעזרת השם יתברך, זה א' ב', בלי קדושה אין כלום. יסודות, עמודי התווך של הבית זה הקדושה. שמירת הברית, טהרה, צניעות, כמו שצריך. לא מתפשרים על זה. שומרים כמו שצריך, השם לחיי העולם הבא. יום הדין, זוכנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוהים חיים. בעולם אומר את השקרן, איזה למעני, מה למעני? זה עוד מועדונים, עוד בילויים, עוד זה לבטלה, עוד נידה, עוד גויות. עוד זה, אתה שקרן, אתה מלשין, אתה עד מדינה, קצין, אתה. אתה מי אתה, איזה למענה, אחילוי בחיים, איזה למעני. מה למעני? לא למעני, זה לשטויות שלך, לאבלי העולם, לכל המותרות ולכל השטויות והבלים, שאדם הולך ועושה שטויות. פסתי איזה יהודי, עקר עם אופניים, אני אומר לו, לא אתה עושה את זה, דיקי פעות, זקן, זה אומר לי לים. איפה לים? בתל אביב. שמע ישראל. שמה ישראל, אמרתי לו, מה מי שאתה הולך לשם? מה זה ים תל אביב? הלוח של הנחש יבלע אותך. לא, לא, הרב, אני מהר, אני נותן גז, מהר, אני תיק, אני נכנס לחוף. אני תופס איזה פינה, אין שם אף אחד. אתם יודעים איזה חוף הוא מדבר? איזה חוף הוא מדבר? כל העובר בנהר אינו חלק לעולם הבא. הגמרא במסכת ברכות. הגמרא אומרת, כל העובר בנהר, כל העובר אחרי אישה בנהר אינו חלק לעולם הבא. מאבד עולם הבא, רחמנא ליצלן, חטאנו, אבינו, פשענו. כמה אדם צריך להיזהר שכל הרחוב הוא נער, וכמה פריצות, רחמנא ליצלן, והוא רחום יכפר עוון, ולכל העם בשגגה, כולם כשיכורים, היצר הרע, כל מלכות הרשעה, כל הסתרא אחרא עוטפת, כי זה הסוף. בקרוב ממש בורא עולם תקע בשופר גדול לחירותנו. הקדוש ברוך הוא נותן תקיעה מזעזע את כל העולם, הדגים שבים ירדו, כל העולם ירד. ביום פקודת השם יתברך. ביום פקודת השם יתברך. עוד מעט אנחנו ביום הדין, היום הרת עולם.
היום עד עולם, יום יעמיד במשפט, מי לחיים, מי למוות, מי לסקילה, מי לשריפה, מי לערב, מי לקנק. הכל, ריבונו של עולם, זוכנו לחיים ולא למוות. זוכנו לחיים ולא למחלות. זוכנו לחיים ולא לעוני. זוכנו לחיים, ריבונו של עולם, לתורה ויראת שמיים. אין כמו התורה בעולם, אני אומר לכם, צדיקים. אין אושר בעולם כמו בתורה. אין מתיקות בעולם כמו בתורה הקדושה. הפוך בה והפוך בה, זה כולה בה. הכל נמצא שם. אבל בשביל זה אתה צריך להיות אמיתי, אחי היקר. אמיתי, אחי היקר. תזכור את דברי מרן רבנו עובדיה עליו השלום. בדמעות שליש. אני אומר לכם, אומר רבנו עובדיה, כך הוא אמר, אני לא אשכח את זה לעולמי עולמים. כל מי שיש לו טלפון פרוץ לא יחזור בתשובה לעולם. וכל מה שהוא יבנה, יצא ישים לו מטען וירים אותו. כל מה שיבנה ישים לו מטען יוריד לו. אתה לא הולך לאף מקום, אתה חייל שלי, אתה תביא הרבה מצוות, תביא אורות, ואני אענוס אותך. אני אקח לך את הכל. תבנה, תבנה, אל תדאג, הכל טוב. לך תעשה מצוות, לך לשיעורים, לך לזה, לך זה. טלפון פרוץ. מלא זנות, מלא פריצות. איך אפשר, ריבונו של עולם? איך אפשר? אם לא הקדושה ולא טהרה, סדרה חשורה שם. הנחה שורה שם. לכן אחים יקרים, לברוח מהאינטרנט, מכל הדברים הרעים הללו, מהאינסטגרם, מהטיקטוק, מישהו אמר לי, רב, אני מתפרנס משם. אמרתי לו, נו, ועשית שאלת רב? או שיצר הרע מתפרנס ממך? מי מתפרנס ממי? אתה ממנו או ממך? עשית שאלת רב? אחים יקרים, כל דבר צריך לעשות שאלת רב, דעת תורה, נכון? עשה לך רב יסתלק מאיפה? מהחיים, נכון? הסתלק מהחיים. אם אין לך רב, אז אתה מסתלק מהחיים. עשה לך רב יסתלק מהספק. ספק גימטריה? 240. שזה גימטריה, עמלק. אדם שאין לו דעת תורה והוא מתייעץ איתו, והוא עושה לכיף כיף, כזה אותי, הכל טוב. שלום עלייך נפשי, שמרחם. אין מילים. אין מילים. בפרט בעניין הזה של הטלפון. אנשים הולכים טלפונים, מתפללים מהטלפונים, מסתכלים בטלפונים, כאילו זה לא יודע מה זה. שם ישמור ויציל. תגיד לו, אח שלי, תביא רגע את הטלפון שלך. שם ישמור ויציל מה שהוא רואה בטלפון. שם ישמור מה שיש בטלפון, איזה בושה תהיה לאדם עם הטלפון הזה, איזה בושה תהיה לאדם. מה זה הטלפון הזה? זה היום ונורא, היום ונורא. חייב לעשות קודם כל חסימה לטלפון. אדם עם טלפון פרוץ, בלי שום חסימה. הכל עולה, הכל קופץ. הוא מדבר עלינו עם האינסטגרם, והטיק טוק, השם ישמור ויציל. וואלה, אתה אמרת בבוקר, ריבונו של עולם, חטאנו, עווינו, פשענו, זוכנו לחיים, ריבונו של עולם, תן לנו חיים עוד מעט ראש השנה. זה לא נגמר בתפוח בדבש. איך אמר לי איזה ילד קטן, אומר לי הרב, הקדוש ברוך הוא לא אוכל במבה. אלא, שייך הגבר. קדוש ברוך הוא לא אוכל במבה צדיק. הוא רואה את כל מעשיך, כל מעשיך בספר נכתבים אל לטוב ולרע, אבל הכל האלוהים יביא במשפט. מתי תהיה בעל תשובה היה ככה וככה? מתי תזרוק את כל הזבל הזה? מתי תביא שאתה לא יכול לחזור בתשובה עם זה? זה שני הפכים. שני הפכים, אין, זה כל דבר, זה משהו אחר, זה משהו אחר. ואדם לעולם לא יצליח. וזה גמרא מפורשת. וזוהר מפורש, ומדרש מפורש. כתוב פרקי דרבי אליעזר, כל שאינו מבדיל על היין במוצאי שבת, ואינו שומע מאחרים, אינו רואה סימן ברכה לעולם. אינו רואה סימן ברכה לעולם, מי שלא מבדיל במוצאי שבת. מה זה הסוד הזה, לא רואה סימן ברכה לעולם? אומר הבן איש חי, כל מי שלא מבדיל בנשיא תרח על הקדושה, אינו רואה סימן ברכה לעולם. ואם אתה רוצה לדעת אם יש לך ברכה במעשה ידיך, בתורה שלך, במצוות שלך, תסתכל כמה אתה עושה מסביב. לא יותר מדי, אל תתבלבל. אדם הוא לא צדיק שיושב בארבע עמוד.
מה הוא משפיע סביבו? כמה אתה משפיע? כמה אתה משפיע אחי יקר? כמה אתה מועיל לכלל? זה צדיק. כמה שיותר, יותר צדיק. לכן אם אדם רוצה לדעת אם יש פירות בעמלו, אם בורא עולם יש לו נחת רוח ממנו, תסתכל ימינה שמאלה, תראה את הסובבים אותך. תראה כמה אתה משפיע, תראה כמה טוב אתה עושה. תראה איך אתה שומר על הברית, על הקדושה, על העיניים. שוברת אישך, אתה מוריד את העיניים. אתה מוריד את העיניים? אתה נזהר לו להסתכל בדבר הזה, בעבירה הזאת. סתם יבלבל אותך, אחי יקר. זה לא יתך כלום, היא לא שלך, היא תמשיך. אישרת רק עם העבירה. אישרת רק עם העבירה. לא יישאר מזה כלום. אבל אם הורדת את העיניים, אתה מלך. מלך, אתה מולך. אתה מולך על יצר הרע. אתה זוכה שעוד מצוות עשה מן התורה. קיימת את כל התורה. האמת ששמירת העיניים זה עולה על הכל, אחים יקרים. עולה על הכל בלי שמירת העיניים. אין לך כלום, יא מלשין, יא את מדינה. אין לך כלום. כל מה שאתה עושה, יצר הרע פוצץ. תזכרו את זה לעולם. שמירת העיניים ברומו של עולם. כל אחד יכול. כל אחד יכול, רק תרצה. רק תרצה ותבין שאם אתה פוגם, קרי בלילה. ואז מה? איך אמר לי, מי שומר לעיניו, אני שומר על הברית, אבל לא שומר על העיניים. אמרתי לה, אתה לא שומר על הברית ולא על העיניים. אתה מדומיין גדול, יא ככה וככה. אתה מדומיין גדול, אי אפשר לשמור על הברית בלי שמירת העיניים. ואם אדם נכנס ושולחים הודעות ועניינים, רגע שנייה, אני אכנס לטיקטוק, יתקתקו אותך. רגע, אני אכנס לפה, לשם, אינסטגרם, מה זה התמונות האלה, השם ישמור ויציל. כמה נשים נשואות, רחמנה ליצלן, כמה נשים נשואות בפריצות. והגמרא אומרת, כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. תבינו, זה החיים שלנו, זה הנצח. אדם ייפטר מן העולם? מה יישאר לו? מה יישאר לו? כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. זה לא אני אומר, זה לא איזה רב אומר. זה גמרא, הבטחו את הגמרא, מסכת ברכות, כל הסוגיה, סמך סמך א', כל הסוגיה שמה. למה? כי מסתכל בה. כמה אנשים הגיעו לעולם הביתה, אם זה הייתה, אם זה עשית את זה, עשית את זה, הוא יגיד, אני לא עשיתי את כל זה. כן, אבל הלכת אחרי העיניים. הכנסת את זה ללב, חמדת, התאבת. כמה רחמן הנצלה נפתע אותי אולי אדם. אומר הרב, אם אדם מסתכל סביבו, על אשתו ועל ילדה, ואומר בליבו, אצלו ברוך השם הכל בסדר, השנה האחרונה עברה בסדר. גם השנה הקודמת והשנה שלפני הקודמת, מדוע שבשנה הבאה הוא ימות? למה שהוא ימות? למה שיקרה צרות? למה שיהיה אסונות? אבל אדם לא יודע שבכל שנה ושנה זה הולך ויותר מתעדק. עין יותר מתעדקת, כך כתוב. וכל שנה ושנה יותר מתעדקים עם האדם, כל שנה ושנה מידת הדין מתגברת בעולם. יש הרבה עבירות והרבה הרבה דברים קשים בעולם. והקדוש ברוך הוא הולך לתקן עולם במלכות שדיים. מי שיהיה ראוי יזכה לזה. מי שיהיה בעל תשובה וישמור על עצמו לקדושה הזאת, הוא יזכה לזה. בת ישראל שהולכת בצניעות היא תזכה לזה. הכל תלוי בזה, אחים יקרים. מי לא רוצה להיות מאושר? מי לא רוצה להצליח? כולם רוצים להצליח. קבל על עצמך שלי תשובה אמיתית. קודם כל, מהיום עד אחרי יום כיפור, אני לא פוגם רב. אין מצב שבימים האלו שאני אמור לשמור בהם ולהפוך את מידת הדין לרחמים, בימים כאלה פוגם, זה היום ונורא. אז איזה פתחון פה יהיה לאדם? לכן, קודם כל, קבלה גמורה בלב הנפש, אחים יקרים, מה נשאר לנו עוד ראש שנה? כלום. אני מקבל על עצמי לשמור עד אחרי יום כיפור. אחרי ראש שנה זה עשרת ימי תשובה, זה הימים האלה שאדם תלוי בין המוות לחיים, ואם עשה תשובה בימים האלו, אז לקף זכות לחיים ולא למוות, לרפואה ולא לחולי, לפרנסה, לשירות הקדושה ולא לעוני, לשמחות וגיל ולא לצער וביגון והנחה, חס ושלום, אדם מכריע את עצמו לקף זכות. כל הזמן הזה, קודם כל אתה מוכר את האינסטגרם, אחי יקר, תקשיב טוב, זה לא עוד רשע, לא עוד דיבור, אתה עם אינסטגרם, אתה מוחק אותו, אתה עם טיק טוק, אתה מוחק אותו, נגמר, זהו, עד אחרי יום כיפור אני לא יודע כלום. עד אחרי יום כיפור, תקשר לידידה הזאת שאתה נכשל איתה, נופל איתה, זאת היא הקליפה הזאת, מה מחיים שלי אני לא נרדמת, תענה לי,
זה הכל אתם יודעים, כיפה אדומה, זה הברזל שם, זה התימק שם, זה פירוק. איך שהוא עונה לטלפון מתפרק. יצא הבא עליו, עשיתי ציפורניים, עשיתי זה, עשיתי זה, תענה לי מה מחיים שלי, למה אתה לא עונה לי? למה אתה לא עונה לי? ואם אתה לא עונה לה, ואתה אומר ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, חטאתי, עביתי, פשעתי, ריבונו של עולם, אני לא עונה להגלות, וידוע לפניך שאם אני עונה לטלפון הזה, איפה זה נגמר, כמה צער יהיה לצדיקים בעולמות העליונים, ספר תורה נשרף, כמה צער יהיה למשיח צדקנו, כמה צער יהיה לאבות, לאימהות, שהבן שלהם ככה, רואים את הכל, הכל גלוי וידוע, אחים יקרים, הכל גלוי וידוע, יוצא כרוז ומכריז את העבירה בשמיים, אם זה מצווה, מכריז אותה את המצווה, אם זה עבירה, מכריז אותה בשמיים, ואומר הזוהר, למה? אם זה מצווה, מכריזים אליך בשמיים, פלוני בן פלוני עשה מצווה מסוימת. פלוני, פלוני עמד בניסיון מסוים. מכריזים עליך בשמיים, תראו מה אומר הבן איש חיים. מה אומר המדרש, הבן איש חיים מביא מדרש, הלכה למשה מסיני. למה? כדי שכל הצדיקים, האבות, האימהות יברכו אותך. שיהיה לך כוחות לעשות עוד מצווה. מצווה גוררת? מצווה. ואם הוא עשה עבירה, איזה בושה. איזה בושה, מכריזים עליו גם בשמיים, ומה? חס ושלום מקללים אותו. מקללים אותו. ויש צער גדול בעולמות העליונים. כן צדיק. הרב, מה תבין? איך אדם יכול לעמוד בניסיון? איך אדם יכול לעמוד בניסיון? קודם כל הוא מרחיק ממנו את הפריצות, כי אם לא, גם תורה לא תעזור לו, אה? בוא אני אגלה לכם סוד. אנשים לומדים תורה עם טלפונים ופוגמים ומקלקלים. גם תורה לא תעזור להם. בואו נשים על השולחן אמת. אדם ילמד תורה וילמד כמה שעות תורה, ילמד 10 שעות. טיק טוק אחד, סרטון של דקה. שפרה פרטי, אני גמר. שפך הכל, טיק טוק אחד, דקה. של איזה דיבור, איזה ציפורניים, איזה עטלף, איזה עטלפית שעשתה שפתיים וקשקשת וכל מיני ומתלבשת רחמנה לצלן, חבר לי, זה מי שאומר לי, הרב, איפה אתה פה בגיהינם? יש איזה סלנג כזה, לא יודע מה יצא, איזה משהו שמשגעים איתו את העולם. יצר רע פה או שאתה לא פה? יצר רע בגיהינם בכף הקלע. אומר לי, יצא עכשיו איזה משהו, כולם עכשיו נהיו מפגרים. וכולם עם סלנג הזה של אתה פה, אתה שם, לא הבנתי מה אומר, אבל לא משנה. הבנתי אבל שיש איזה קלקול, כל פעם יוצא איזה טיל אחר מהסדרה אחת. יורים טיל. אז כולם מתפגרים. אבל גם תורה לא תעזור. א', אתה רוצה לשמור את הברית? את רוצה באמת להצליח בצניעות? קודם כל להרחיק את כל הפריצות. אם אתה לא מרחיק את השטן ממך את הנחש, הוא יקיש אותך. הוא נמשך. והוא לא צריך הרבה, הוא צריך חור קטן. טיק טוק אחד. רק טיק טוק אחד. רק אינסטגרם אחד. מתקנף דפדף, אוי ואבוי. קודם כל להרחיק כל דבר רע של פריצות מהלב שלי, מהעיניים שלי, מהמוח שלי, מהנשמה שלי. זה דבר ראשון. כי זה לא יעזור, תלך לשיעורי תורה. מה זה יעזור? יש לך בטלפון את הפריצות. הכל איתך. פתח את הטלפון, ישר קופצות לך כל הקליפות. אז מה אתה רוצה? איך תצליח לשמור על הברית? אדם משקר את עצמו. אתה רוצה לשמור על הברית? אתה רוצה להצליח? דבר ראשון, תרחיק ממך את הפריצות. חובה. וזה א' ב' שתדעו, לכל ההצלחה שלכם. אם זה בפרנסה, להצליח בעסקים, זה דבר ראשון. כי מי שפוגם את הברית פוגם בעיניים, פרנסתו מקוללת. הוא לא יצליח. אין לו את פרקת אדוני את העשיר. אין לו את הבחינה הזאת. הוא לא יכול לזכות לבחינה הזאת. אי אפשר. ואני לא יודע מה אדם סומך. התחלת ברוך השם דרך. אתה עושה זה, איך יש לך טלפון פרוץ? קודם כל, א', עזוב, הלוואי וישבור, הלוואי ויהיה טלפון זה קטן, קשר הכי טוב בעולם. אין יותר טוב מזה בעולם. בסדר, אבל... איך אתה סומך? על מה אתה סומך? כל גדולי ישראל בחו על זה, כל גדולי ישראל צעקו על זה. אין לאדם על מה לסמוך. וכשאדם אין לו על מה לסמוך, הוא בבעיה רצינית, שתדעו. הבן איש חי כותב, והנח להם שאין להם על מה לסמוך. איזה בית דין שהתיר בתקופתו של הבן איש חי איזה דבר, והבן איש חי אומר על הבית דין בבגדד. אומר, ואין להם על מה לסמוך. הבית דין אין להם על מה לסמוך. מפחיד. הם עושים דבר שאין להם על מה לסמוך. אדם יגיע לעולם הבא, יעמוד בבית דין של מעלה, ולא צריך יעמוד עד שיעמוד שם אחרי 120. פה כל יום אדם עומד. הקדוש ברוך הוא שופט אותנו כל רגע ורגע, לרגעים תבחנני.
הקדוש ברוך הוא דן ושופט אותנו כל רגע, כל שעה, כל יום, כל הזמן. זה אחד הדברים שהכי עושים בעולם. לפחות שאתה מין לא יודע. ואם בא לך איזה צרה, לפחות תבין על מה. זה הטיק טוק, זה פגם הברית, זה נידע, זה כל הפרוצות. שתבין על מה אתה בבעיה. שתבין. שאדם יהיה לו תפיסה. למה בורא העולם מעכב לי את הדרך, חס ושלום, בר מינה, לא עלינו, לא עליכם. למה הוא מעכב לאדם את הדרך? כי הוא הולך איתה עקומה. הוא לא שומר על הקדושה. וניסיונות, ועוד ניסיונות, ועוד ניסיונות. והנפילות קשות. הנפילות קשות, אין ייאוש כמובן. עושים תשובה. אפילו אם אדם נפל 100 פעמים, יעשה במאה ואחד. כי הקדוש ברוך הוא מחכה כל רגע ורגע מתי אדם ישוב אליו. ודלתי תשובה פתוחים תמיד. רק תגיד, אבא, אני רוצה, אתה תהיה איתי פשעתי. רק תקום, שבור את הטלפון. תגיד, אני חייב לעשות. דבר ראשון, SOS, זקה, זקה. SOS, מחר על הבוקר, כל מי שיש לו טלפון פרוץ, קודם כל הוא פותח את הטלפון. טלפון סגור, לא פותח את הטלפון. קבלה, נעשה משהו. יש הרבה יותר מזה, אבל צריך כוחות ומסירות נפש, שבדרך כלל אין אותם לאנשים. אני אומר משהו בדרכי בני האדם, בשכל הישר, שאדם עדיין אין לו כוחות במקום שלו. אל תפתח את הטלפון. דבר ראשון, חבר אותו, אל תפתח את הטלפון. דבר ראשון, בבוקר, מתקשר. אני רוצה לעשות חסימה לטלפון. מוחק את כל הדברים הפרוצים. מה אתה צריך? דואר, בנק, ווייז, וואטסאפ, דברים שהם עכשיו לחיות בהם. לא יודע מה, כל אחד גם אין היתר לדברים האלו, מה שאני אומר. אני אומר, עדיף כדור ברגל ולא כדור בראש. לפחות שלא ימות. אדם עם טלפון פרוץ ימות. ודאי מת. מת. בלי דמיונות. מניח תפילין, שומר שבת, יורד לכף הקלע. ודאי יורד לכף הקלע. הוא עדיין לא במקום הזה של שמירה, הוא לא שומר. שופך זרע חיים, נערות של זרע של נשמות. זה יורד למטה לביובים, לתוך הסטרחה, לתוך הנחשים והעקבים. זה היום ונורא. היום ונורא. צריך לצרוח על זה, לצרוח. לכן אדם חייב לקבל עצמו קבלה. חייב, אחי היקר. תבין, הזוהר הקדוש מלא מזה, מלא, כל הזוהר מזה. והזוהר חוזר, אין לו חלק לעולם הבא, ואין לו חלק לעולם הבא, ואין לו חלק לעולם הבא. כשאדם ידע, אם אני לא עושה תשובה אמיתית, אין לאדם חלק לעולם הבא. והיצר גם מרדים אותנו, לא נותן לנו גם לשמוע ולהוריד את הדברים ללב. שומע את הדברים, כן, כן, יוצא מהדרשה, מחבק את הרב, הרב אפשר ברכה, בא לרב, לוקח ברכה, הולך. נס לחדר בבית, מדליק את הטיק טוק, את האינסטגרם, זה חוזר לסורו, חוזר לכף הקלע, בר מינן. צריך לדעת שהורים זה טוב. רוצים ישועה, כולם רוצים ישועה. כולם רוצים ניסים. רוצים ניסים, הרב, רוצים ישועות. רוצים ישועות, רוצים ניסים, הגמרא אומרת במסכת קידושין, כל העומד בניסיון של עריות, עושים לו נס. מה זה הניסיון? זה להבדיל בין קודש לחול. קודם כל אני חותך את האינסטגרם, חותך את הטיק טוק, קודם כל אני עושה חסימה לטלפון. חסימה שלא יקפוץ לי דברים לא פרוצים, לא צנועים. לא רוצה לראות את זה. רוצה לשמור על הקדושה של המחשבה. אתם יודעים כמה אנשים שולחים לי כל יום הודעות? הרב, מה אני אעשה עם התפילין? אני לא יודע מה לעשות. אני אומר, מה לעשות? שים על הראש, מה זה מה לעשות? אני אומר, לא יכול לשים על הראש. שים על הראש. אני יכול לשים תפילין על הראש. מה קרה? למה אתה לא יכול? מלא פריצות. כל היום, אני פה לתאילנד. כל היום, אחרי כל מה שאדם רואה, אדרבה, דווקא שם זה יבוא לו. אירועי תורה באים בבית כיסא, ואירועי פריצות עם התפילין. זה בדיוק, יצר הרע אלוף. אומר לי, הרב, כל היום אני לא חושב על כלום בעבודת השם. רק נכנס לשירותים, יצר הרע, אני הצדיק, גידל פאות, זקן, רוצה ללמוד איתי חברותא בבית כיסא. בואו תראה, כל התורות, המצוות, הכל בא לי בדיוק שם. אתם מבינים? וכל עשית רעך רבה בזמן של הקדושה, של התפילין. תראו איך הכל הפוך אצל האדם. אומר לי, הרב, מה אני אעשה בבית כיסא שבא לי אירועים רעים? דברים לא טובים. או דברים של מצווה. דברים לא טובים. כמובן, האדם יראה אש, יראה את עצמו נשרף בתוך האש. יראה את המוות. רק לא לפגום. זה הדבר הכי טוב בעולם. אין מה לעשות, זה נשמע לפעמים קצת יותר מדי, אבל התגבר על יצר הרע. אני אומר לכם, נתתי ים של עצות. וזה העצה הכי חזקה בעולם. כשאדם יראה את עצמו כאילו את הלוויה שלו, זה יעזור לו להתגבר על יצר הרע. מה לעשות? עכשיו בא לו יצר הרע, כולו יש לפגום. אם תפגום זה מוות. כל הזרע, כל זה ים של נשמות. אם תפגום זה מוות. מה אני אעשה הרב? תראה את הלוויה שלך. תראה את הלוויה, תראה אותך באלונקה, משפחה, הורים, כולם מלמדים אותך. לא תפגום צדיק.
יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונן. הוא היה צדיק, הוא היה מניח תפילין, הוא היה עושה כיבוד הורים, היה שומר את השבת, היה הולך לשיעורי תורה, תמיד תזכור יספידו אותך. יגיע היום האחרון טוב של מי שבן טוב, ויום המוות מיום הולדו. מי להשם אליי? אתה רוצה באמת צריך מסירות נפש. אחים יקרים, לזכות צריך מסירות נפש. לזכות ליום הדין, לזכות ביום הדין לשנה טובה, זה לא באלן אלן. זה לא באלן אלן. אדם בונה את עצמו בעסקים, בונה רץ, עושה איזה איזה חודשים, פעמים גם שנה, פעמים שנתיים יושבים לומדים לקבל איזה תואר. לזכות לחיי העולם הבא, זה 70 שנה. זה כל החיים עבודה. לאבד עולם הבא, זה ברגע. לזכות לחיי העולם הבא ולזכות להיות צדיק ובעל תשובה אמיתי, זה כל החיים. לאבד את הכל זה ברגע. ניסיון אחד הולך, עושה את העבירה ויורד למטה למטה. קונה עולמו בשעה אחת. זה נדיר, מי יסמוך על קונה עולמו בשעה אחת? מה אנחנו רבי לעזור בן דורדיאל? נשים את הראש לפקוד עד שהנשמה יוצאת. מי מרגיש בכלל את העבירה, תגיד לי? מי מרגיש? כמה אנשים בוכים בחדרי חדרים? אה? פלגי מים ירדו עיניי, פלגי מים ירדו עיניי, הדמעות האלו ריבונו של עולם, על אלו שמר ותורתך. הדמעה היא המקווה של העין, הדמעה היא המקווה של העין. מי שפגם בעיניים משתדל לבכות, להוריד דמעות, להזיל דמעה, לבכות לבורא עולם, לתאר את העיניים, וכל מה שאדם פגם וקלקל, רחמנא ליצלן, אחים יקרים. ויש תיקון גם, מי שהביט במקום ערווה בין איש בין אישה, צריך לעשות את התיקון הזה. הביט במקום ערווה, הסתכל לסרטים לא צנועים, ראה דברים לא צנועים, חס ושלום, זה צריך לעשות תיקון לעיניים, שלא יהיה עיוור לעולם הבא. תראו מה אומר הבן ישחי הקדוש. שלא יהיה עיוור לעולם הבא. מה זה עיוור? בעולם הזה מה הוא מחשב? מת. אבל מת, 70 שנה, 80 שנה, גיגס חיש בנעופה. בסדר, לא נהנה, לא היה לו זה, לא זה, בסדר. נגמר, אבל מת לנצח? מה יהיה בעולם הבא? אדם יהיה עיוור לנצח? היום ונורא, היום ונורא. כן. אם אדם, הוא שואל שאלה, אם אדם לוקח על עצמו להפסיק לפגום עד אחרי יום כיפור, האם זה נחשב לתיקון? בוודאי, בוודאי, בוודאי. כי כל מה שאדם מתייסר והוא מקבל על עצמו לא לעשות את העבירה, גם היסורים האלו ממרקים לו עבירות שלו. דוגמה, אמרנו על מאכלות אסורות, דיברנו כמה חשוב שאדם יזהר מכל מה שהוא אוכל בחוץ. יש מלא נבלות וטרפות בחוץ. בשר חזיר חותכים, שמים בן אדם בפיתה בבגט, נותנים לו לאכול חזיר. ממעיד עלי שמיים בארץ, אתם לא יודעים מה קורה בבשר. אנשים אוכלים נבלות וטרפות, צריך להיזהר ממי קונים, מאיפה קונים, מאיפה אוכלים. יש בזה מסחרה, הרבה כסף, והרבה הרבה היתרים של דברים אסורים. בגלל הממון יש בזה הרבה בלבולים, ולכן הרבה נכשלים, רחמנא ליצלן, במאכלות אסורות. וזה מטמטם את הנפש. כל פעם שאתה הולך למקום, ואין שם באמת אוכל כמו שצריך כדי שאפשר לאכול 100%, ואתה נמנע מלאכול, אתה מחפר את דברים אחרים שאכלת לא כשר. תזכרו את זה. אותו דבר גם שבא לך ניסיון ואתה לא פוגם, אז בעזרת השם יתברך אתה מתקן הרבה דברים שכן פגמת. אז לכן אמרתי, אין מסע ומתן בכלל. אין דיבורים עם יצר הרע. הוא גם לא ידפוק לי בדלת כי יודע חבל על זמן. תבוא אחרי יום כיפור, אני אתן לך מכות עם, עם הלולב. תבוא יום כיפור, אני אגיד לנו ליה וליה, איננו הכל החי העולמי, תן לו מכות עם הלולב. אבל תחי אותו עד אחרי יום כיפור. עד אחרי יום כיפור אל תפגום, צדיק. אתה צריך למשוך חיים לאמא. אתה צריך למשוך חיים לאבא, לילדים, אתה נשוי לאשתך, לילדים. שלא יהיה אסון. שלא יהיה אסון. תמחול ותסלח. תסלח ותמחול. פה העולם אומר, אתה רוצה שאני אמחול ואסלח? אתה רוצה שאני אסלח ואמחול?
אני רוצה לראות אותך עושה מסירות נפש. רוצה לראות אותך עושה מסירות נפש. לא לפגום, לא לקלקל. אל תיכנס לאינסטגרם, זה יטמטם אותך, זה יהרוס אותך. אל תיכנס, אל תיכנס לטיקטוק, זה יהרוס אותך. לפני שאתה נכנס, אל תיכנס. ברגע שתיכנס, זה כבר לא אתה. תיכנס באדם אש, והוא יפגום, הוא יקלקל, וחז ושלום, כל יום עתיד שלו יהיה קשה מאוד. אז כל מה שאנחנו עושים, כל הברכות, נהיה מלאים כמצוות גרימון, ויהיה תפוח בדבש, תהיה שלום מתוקה, והרבנים תצליח, וכבוד הרב יצליח. הכל טוב יפה, זה כל זה סימנה טובה. סימנים טובים, ראש השנה, סימנה טובה, כולם צועקים אמן, אמן, אמן. מה יעזור כל זה, צדיקים? מה יעזור? מה יהיה הכוח של האמן הזה? מתי יש לזה כוח גדול? מתי שאדם באמת מכין את הקרקע, מתי שהקרקע טובה פוריה, שאדם שומר על הברית, שומר על הקדושה, בעזרת השם, קבל על עצמו למחוק את האינסטגרם, למחוק את הטיקטוק, בעזרת השם יתברך. להינצל מהקף הקלע של המדיה הזאת, בעזרת השם יקבל כוחות, יהיה לו סייעתא דשמיא, בורא עולם ייתן לו פרנסה טובה, אויביו נופלים תחתיו, יהיה שמח, איזה שמחה יש לאדם בלב, מי שומר את הברית, איזה שמחה, תפילתו נשמעת, איזה דברים כתוב על זה, יזכה לזיווג האמיתי שלו, מה לא כתוב על זה? הזוהר הקדוש מלא אין סוף מאמרים, מי ששומר את הברית, הוא הנזר של הבריאה, הוא התכלית של הבריאה, הוא הכתר של בורא עולם, אמת לאמיתה. מלך, בורא עולם מתפאר בו. צדיק יסוד עולם צריך לקבל ממנו ברכה גם. יכול להיות אדם פשוט, בלי פאות, בלי זקן, זה אדם דרוויש, פשוט, אבל שומר על הברית, שומר על העיניים, עובר נשאר מוריד את העיניים. ישר אומר לו, תתורו אחרי לבבכם, ואחרי העיניכם. יש עניין, כך כותב הרבה נורמלת עליו השלום. אם מגיע פריצות, אני הולך עם התלמידים, פעם מגיע הזה, זה משהו מרחוק, אני אומר להם, לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כל השומר על העיניים שלו יזכה ליהנות מזיו השכינה. צדיקים יושבים בצאתם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. זה עד 120 שנה פה בעולם, זה כסף, זה פרנסה טובה, שיהיה לך בית משלך, שיהיה לך בימבה ככה, איזה משהו צנוע, שיהיה לך ברכה, יהיה לך אישה טובה, יהיה לך ילדים בריאים, לא תדרכו לי, לא יהיו הפתעות, לא יהיו בעלות, לא יהיה בעלה, למה? אתה לא קוראים לבעלות למעלה, אתה לא קוראים להפתעות למעלה, אתה שומר על קו, שומר על הקדושה, שומר על הצניעות, אין יותר מזה בעולם. עולה על ספר דברים, עולה על ספר תהילים, עולה על הכל, ואת עלית על כולנה. את עלית על כולנה, אתה רוצה לקרוא 10 ספרי דברים, 10 ספרי תהילים, אתה רוצה צדיק, רוצה לישועות, קבלה גמורה בלב הנפש. קבל עליי שמירת הברית, שמירת את הקדושה, לא פוגם, לא מקלקל, עד יום כיפור לא מקלקל, עד אחרי יום כיפור לא מקלקל, אני מבטיח לכם שנה טובה פוריה, מבטיח לכם שנה טובה פוריה, ריבונו של עולם, אין אני דן את האדם אלא משהו עכשיו, מהו לפניי צדיק? זהו, אני גוזר עליו שנה טובה. מהו לפניי? תראו איזה חסד בורא עולם עשה איתנו. מהו לפניי? הוא לא פוגם, הוא לא מקלקל, מחק את האינסטגרם, אין לו אינסטגרם בטלפון, צריך גם שלא יהיה לו את האינסטגרם בטלפון. כי אם זה בטלפון הוא עדיין מחזיק בשרץ, תובל עם 1,000 תפילות עם אכפר ביד. מי שתובל עם שרץ ביד, תעלה לו תפילה. צא משם, צא יא ככה וככה, תצא. נכנס לטבול, הולך לטבול, הולך למקווה, הייתי במקווה. שם תציצית דבר, משך, אתה סתם נקניק. אתה סתם נקניק, אח שלי, מזויף. זה האמת, מידת הדין לא פוסחת. מידת הדין היא לתוך הפנים של האדם. אין מריחות, זה אש. אדוני אלוהיכם! אמת. אמת. ועם אינסטגרם, ועם טיק טוק! סתם נקניק. תלך למקווה, אז תלך גם מחר למקווה, ככה וככה. גם מחר אתה תהיה במקווה. עצם מחכה לך כבר, הכל טוב, זה בטלפון שלך. אתה שלי, מה שנקרא. אתה מוקלט, אתה הכל, יש עלינו מיקומים, מוקלטים. הכל אתה שלי, אתה חייל שלי, אתה. תלך למקווה, מה יעזור לך המקווה, ככה וככה? מה יעזור לך המקווה? יא טיפש! חוק את האינסטגרם, חוק את הטיקטוק, זה המקווה האורגינל. וכל זמן שזה שם, גם הכנרת לא תעזור לך. הלכתי למקווה, כל הים לא יעזור לך. שחרר את העכבר ותטבול, עכשיו תעלה לך תפילה. אבל אם אתה טובל עם עכבר ביד, גם 1,000 תפילות לא יעזרו. זרוק, תעשה אחד אורגינל, סע שלי, סע, אתה איש אמת,
הנה אתה בטהרה. אבל כל זמן שאדם לא משחרר את האינסטגרם, הוא לא רוצה. הוא לא רוצה. למה הוא לא רוצה? למה הוא לא רוצה? אה? לא תאווה, הוא צריך כוח, צריך מסירות נפש. תעשה כבר, תראה כמה שיעורים אתה שומע, תראה כמה שיעורים אתה הולך, תראה איזה ואתה עדיין הטיקטוק והאינסטגרם. ועדיין אתה מלשין, אין מדינה. עדיין אתה קצין, עם תעודות, עם דרגות. עדיין אותו דבר, אז מה כל השיעורים שאתה הולך? מה אתה עושה? תראו מה אומר הזוהר הקדוש, לוקח את כל האורות, עוד שיעור ועוד שיעור ועושה מצוות ועושה. הגיע אחד בטיקטוק וזה, שם איזה ריקוד אחד של דקה, נגמר לו השיר. הלב שלו כבר נמצא בלוח של הנחש. אז שלא נגע לריק ולא נלד לבעלה. זה אנחנו מתפללים ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. והבדילנו מן הגויים, מן הטועים. לא נגע לריק, על זה צריך לבכות. אומר הבן איש חי, שם צריך לבכות. שלא נגע לריק, שלא מה שאנחנו עושים, שלא הולך לאיבוד, שלא הולך לסדרה, ריבונו של עולם. רחם על הניצוץ הקדוש שבתוכי, ריבונו של עולם. שלא נגע לריק ולא נלד לבעלה. איזה בעלה תהיה לאדם, איזה בושה. ולמה? זה שאדם הוא אטום. זה כל הבגטים של השווארמות. תעשה לי פרגית, תן לי אנטריקוט, הכל טרף, נבלות וטרפות. הרבה טרף, הרבה טרף. אני אומר לכם, אני שוחט. שוחט, כל יום שחטנו עגלים לפני 3 ימים, הכל טרף. הכל טרף. עומד לידי בן אדם, על הראש שלי, על הראש שלי, זה חלק. אמרתי לו, חלק, תאכל אתה צדיק. תאכל. אמרתי לו, מי זה הרב שלך? רב, היה שם רב. אמרתי לו, מי זה הרב שלך? הוא אמר לי, שם של רב חשוב. אמרתי לו, אפשר שיחה? יכול לענות אותו על הקו? אתה טוען שזה חלק? אומר, כן. אמרתי לו, אני אומר, זה טרף. השם עדי בשמיים, בורא עולם, מתקשר לרב, הרב אומר לו, זה טרף. אומר לו, זה חלק. עכשיו, אם אני לא שם, הבשר הזה יוצא חלק. קבל שתי חותמות, חלק. חלק, חזיר, מה חלק? אתה משוגע, מה חלק? חזיר יוצא לשוק עכשיו, חזיר, בתורת חלק. הוא מתווכח איתי. ואני יודע מה זה, יש סירחות, זה טרף, נגמר אח שלי. טרף, שולחן ארוך חזיר. לא, אני זה, על הראש שלי, על הראש שלי. מישהו לידי אמר לי, יש לך אבל ראש קטן, איך אתה לוקח את כל העגל הזה? איך אתה שם את כל העגל הזה על הראש, חצי טון? חצי טון שוקל העגל. הוא אומר לו, על הראש שלי, אבל הוא אומר לו, יש לך ראש קטן. איך אתה שם את העגל על הראש שלך, יבן שי? היי, ככה וככה. למה יש פה ממון? עכשיו חצי טון על המשקל, אתה יודע כמה זה עולה? הרבה בשר. צריך לחוס על ממונם של ישראל, נאכיל אותם חזיר, נחוס על ממונם, נאכיל אותם נחשים בעקרבים. אתם מבינים? אני מדבר מהכיס, לכי, ככה וככה. זהו, כסף, הממון. זרוק את זה לערבים. זרוק את העגל הזה לאינדיאנים שהם יאכלו אותו. הם ישלמו על הבשר. אנחנו יהודים, קודש קודשים, לא אוכלים טרף, נבלות וטרפות. וגם בדצים יש ים נבלות וטרפות. בסדר? אני אומר לכם את האמת. אני אעמוד בבית דין של מטה ויגיד את מה שאמרתי גם למטה. למה אני בשטח? שוחטים ים, עגלים, עגלים, כבשים, הכל טרף. אנחנו מוצאים חלק, הכל חלק, טונו, טונו, תוצא חלק. איך זה רץ? לא מתירים, תשמע, תראה ספקות, ממונם של ישראל, הכל בדוחק. ראה בדוחק השער, אה? ראה בדוחק השער. הכל בדוחק. אנשים אוכלים מסכנים, זה הטינטון, גם אדם עם אינסטגרם וטיקטוק, הוא מבין שזה השטן, זה מלאך המוות. הוא מבין שאין לו עולם הבא, הוא הבין את זה. למה הוא עדיין נשאר עם הטיקטוק בטלפון? כי הוא אטום, הוא אוכל הרבה נבלות וטרפות, הוא לא מצליח לחיות. הוא לא מצליח לקום ולעשות צעד. כי הוא אוכל נבלות וטרפות וקוראים לזה בדץ. ואל תגידו לי בדצים. כולם בבעיה. כולם בבעיה. כולם בבעיה. אתם מבינים את זה? ומי אמר את זה? אני? לא.
לא אני אמרתי. אני לא הולך לעולם הבא עם כתפיים קטנות, אני לא כמו הראש שלי קטן. זה לא ראש שלי, על הראש שלי, הוא אומר לי, על הראש שלי. אמר לו, אבל הראש שלך קטן, איך תשים את העגל הזה? על הראש שלו. על הראש שלי, הוא כולו עכשיו רוצה, עכשיו תספור לו את ה-20,000, על הראש שלי. על הראש שלי 20,000, מה תעשה מ-20,000? נהיה אותו ילד, נשמע, שרוף אותם. 120,000, 30,000, 100,000, מיליון אלף. מה יצא מכל הזבל הזה? מה תקנה? אתה תמות, תקברו אותך, אתה תשאיר את הכל. תהיה כבר איש אמת, אבל אין לו לב. הוא אוכל נבלות טרפות, זה על הראש שלי. אתה לא מפחד להגיד דבר כזה. איך אתה סומך על עצמך, עומד מולך אדם שיודע ובקי? אומר לך א', אתה אומר לו ב', אין בעיה. תקשר לרב, ואז אחרי שהרב יכריע, תגיד על הראש שלי. אבל הרב אומר לו, עצם העובדה שהתקשרת אליי, אתה מבין שיש בעיה. וזה לא יכול להיות חלק לעולם. רק לאחינו אשכנזים זה יכול להיות כשר. לנו לספרדים זה טרף. אבל כל זמן שאדם אוכל נבלות וטרפות, איך הוא ימחוק את האינסטגרם? איך הוא ימחוק את הטיק טוק? איך הוא ייפרד מכל הפרוצות והזור? מכל הבית זור? איך הוא ייפרד מהם? איך הוא כל היום שם? איך הוא ייפרד מהם? כשאנשים תרגע לוקח לו את הטלפון, באנו למות, הוא מתעלה, טלפון, אני קראתי עם התפילין שלך צדיק, התפילין, עם הקדושה, שנייה לקחת לו את הטלפון, פה תראו, משתגע, מתפרע. מה קרה? מה קרה? וואי וואי וואי, איזה אטימות, מה קרה, היה ככה וככה, מה קרה? מה לקחת לו? את הלב שלו לקחת לו. שתבח שמולד. פעם עשיתי תרגיל לאיזה תלמיד בישיבה. אני יש לי כלל, מי שבא לי לישיבה בלי טלפון. הוא לא יכול להיכנס לישיבה עם טלפון. גם אם זה יהיה, לא יודע מי במשפחה, ואיזה המשפחה במשפחה, אין מצב. בניתי את הישיבה, הכל בקדושה. אין מצב שמישהו עם טלפון ייכנס לי לישיבה. יכול להיות שהוא נכנס לברכה, לשמוע שיעור וללכת, אבל להיות בישיבה... עם טלפון! הלכה הישיבה. כל הישיבות שהתרסקו, זה רק טלפונים. רק טלפונים. אחד מלשים כזה נכנס עם טלפון, מראה לזה, מראה לזה, מראה לזה, מראה לזה, הרס כל הישיבה. הרס, אם לא עלו עליו בזמן, הוא הרס את כל הישיבה, הוא רצח את כולם. תבינו איזה פחד. הוא יראה להם דברים שם שהם לא ראו בחיים שלהם. והוא מרסק אותם, זהו, הם לא יכולים ללמוד גמרא. הם לא יכולים לפתוח את הגמרא. יש פה סליחות הרב שליטה? אני כבר, אני אצליח להמשיך לאיזה רבי, לכותל, יש לי תיקון עם האברכים וזה, אתם תבחלו לי כבוד הרב? אשריך. אני כבר, אם יש סליחות פה הרב, דקה, בסדר? רצח את כל הישיבה, הלכה הישיבה, והוא רחום מחפר ארון. ולא משנה מי זה יהיה, ולא משנה כמה גדול הוא יהיה. מי שיש לו טלפון פרוץ, הכי מקרים רבנים חשובים, עזבו את הבתים, עזבו את הבתים, עזבו את הבית, האישה, את הילדים, עזבו את הישיבות. הלכו לגור עם, לא רוצה להגיד לכם עם מי. כל אחד מצא לו איזה אוקראינית אחת קטנה, איזה סירחון, איזה לכלוך, והלכו לגור, עזבו בית, עזבו תינוקות, עזבו ילדים, עזבו את הישיבה, עזבו את בורא עולם, עזבו את העולם, עזבו הכל! בגלל הטלפון המלשין הזה. בגלל הקצין הזה. וצריך מאוד להיזהר מזה, אחים יקרים. ראייה אחת יכולה לעלות לאדם ביוקר, עד שהוא יוציא את זה מעצמו, יסתדר לכם, זה ים. לכן להישמר, זה המקום, זה הדבר, על זה צריך להשקיע. על זה עוד שיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. לבוא כל הרבנים ידרשו, מה זה יעזור? כל תורי ישראל ידרשו. יש לך טלפון, אתה מסיים את הדרשה הזאת, הולך לאיזה, לא יודע, זה לגינם, זה לקפקל, הוא יושב באוטו, הוא באיזה מחסן, הוא נועל עליו את הדלת בחדר. אתה הולך לשם, נגמר הסיפור. ליצנות אחת, זה אין ליצנות יותר גדולה מזאת. ליצנות אחת דוחה 100 תוכחות. 100 דרשות כאלו, 100 דרשות כאלו, ראייה אחת בטיקטוק. ראייה אחת בטיקטוק מעיפה את כל המאה דרשות האלו. מעיפה הכל, זהו. שכחת עליו, שכחת הכל. שכחת תורה, שכחת בורא, שכח הכל. לכן הכי נקרים, על זה תמסרו נפש. על זה תקדישו כל הכוח, תמסרו את זה נפש. תבינו שהטלפון הזה מוות. תבינו, הטלפון הזה סטן, הטלפון הזה נחש. האינטרנט הזה סדרה אחת, זה סרטן בר מינן. לא רוצה, לא רוצה, אני רוצה לשמור על הקדושה. צריך לשמור על הקדושה, אבא תעזור לי, אבא דרכם עליי. אבא תעזור לי, אבא תעזור לי, אנא אדוני, שיענה, אדוני, שיענה.
אנא אדוני שענה. וגם אישה תיזהר, אין שום הבדל, כל מה שאמרתי אין הבדל לאישה. מישהי כתבה לי, אמרה לי, מה אני אישה, מה אני אישה ואישה, מה יש בזה? אמרתי לי, זה לא מדבר אליי בכלל. אמרתי לה, הרבנית עם הטלפון שלך, היא פה לבעלך בידיים, הוא ידבר אלייך הרבה. וכך היה, היא לא הקשיבה לי. היא לא הקשיבה, היא השאירה את הטלפון פרוץ, והיא אישה, לבעלי טלפון קשר, והיא טלפון פרוץ. בעלה תפס מומנטו, היא רק הניחה את הטלפון שלי, היה כמה לכלים, או לאיזה טלפון, לקח לה את הטלפון שלה, ישב עליו, עשה את הבית, זהו, הלך הבית. הלך, התקשרה לי, בוכה, אמרה לי, הרב צדק, אתה זה, הלך הבית. הלך הבית, קוויור, סיטה ושיטה לעשות את זה, עשה כל מיני דברים, כל פעם היה רואה, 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 עזב את הבית, זהו, הלך. גם בת ישראל תיזהר. והיא בעצמה, זה מכניס לפריצות, כמה בנות יחזרו בשאלה? מלא בנות חזרו בשאלה. חזרו למועדונים, לסנות, לפריצות. חזרו, למה? כי היה להם טלפון פרוץ, רואות את כל הזבל שיש במדיה הזאת, נמשכות לשם, אז התרחה, אישה, קלה, דעתה קלה עליה, ונגמר סיפור, זהו. לכן אם לא ישמרו על הקדושה והצניעות, בן איש, בן אישה, לא יחזיקו מעמד. זה המלחמה האחרונה, אחים יקרים, ועל זה צריך להילחם. וברגע שהראש שלך נקי והלב נקי, יש לך טלפון כשר, אתה מסודר. כל קדושה נבלעת. כל קדושה שתלמד נבלע. הכל נשאר אצלך, אתה צדיק, אתה חי, יש לך חיים, אתה חי, זה האמת. יהי רצון לפניך, אדוני אלינו לאבותינו, שנזכה כולנו לתשובה שלמה, ולחילה סליחה וכפרה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, תשובה שלמה, שנה טובה פוריה, זוכנו לחיים, ולחפץ בחיים, כותבים ספר חיים, למענך אלוהים חיים, השם יברך אתכם, אמן ואמן, כן יהי רצון. לא אעשה לנו חוץ שמה, כי אתם עושים גם ככה בסליחות, אני רק אגיד קדיש. רבי חנניה בבקשה אומר, מה רבי? כן, בבקשה צדיק, תזכה. וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. וינו אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. אנו ליהו ליהננו, הכל לחי. העולמים, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיגר בלנדו ומזוות של בן עוני חפץ. למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש, שמר הבא. ועל מה אני מרח ימותם וימליך מלכותם ויצמח, פוקנה ויקרב ומשיכם. חיי חון ויום וחון וחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב נמרו, אמן. רבה וברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפעל ודומה מתנשא ויתעלה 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 לשנה דקודשה וריחו לעוין לה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה לאמירה בעלמה ואמרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון להסכים בו ראיתה כדשתעתי והתרעתם ולכל אתר ואתר ילנה ולנו לכל חינה וריזדה ורחמי ונקודה ומה יש שמה לרבי מואמן יש אל אמר רבה מן שם היה חיים וסבא משועה ונחמה כשסבא ופוג ולעוס לך ורפרה רבח והצלה לנו לכל עמו ישראל ממואמן עשה שלום עם עונה וברחמה יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ממואמן שדה יברך את כולם וחיים טובים השם עליכם תחיו לעולם אמן ואמן